אוקיי, שלום לכולנו. הנושא שנקבע שנדבר עליו קשור באופן טבעי לימים האלה, מחר בערב הדלקת נר ראשון של חנוכה, וזאת הזדמנות אולי ככה לדבר על משהו פנימי יותר, עמוק יותר, מעבר לדברים שאנחנו רגילים לשמוע בהם, או האופן שבו אנחנו רגילים לחגוג את חנוכה. בחנוכה, האופן שבו עם ישראל מציין את חג החנוכה לאורך הדורות, הוא בהדלקת החנוכיה. ויש פה איזה משהו מאוד מיוחד שקשור לעניין של האור. האור, באנו חושך לגרש, מעט מן האור דוחה הרבה מן החושך, ולמעשה באופן הזה יש ביטוי לקונפליקט בכלל שהיה בינינו לבין היוונים. מדובר בהיסטוריה רחוקה לכאורה, מדובר על בערך 2,200 שנה מאז האירוע, מאז מלחמת החשמונאים. והרקע הוא מאוד חשוב כדי להבין את המסע המוזר של העם היהודי בהיסטוריה. אנחנו נמצאים במצב של מלחמה אמיתית על האידיאולוגיה, הפילוסופיה שאיתה עם ישראל יצא לדרך. והמסע שלנו בהיסטוריה הוא רצוף בהתנגדויות מסוגים שונים. לצורך זה צריך להבין אולי קודם כל מה עם ישראל מגיע, מה עם ישראל בכלל הגיע לעולם, מה זה בעצם המשמעות של אותו דבר שהוא השורש גם בסופו של דבר גם לאנטישמיות לדורותיה. יש איזה משהו במהות הפוזיטיבית של מה שאנחנו מייצגים שיוצר את ההתנגדויות האלה. ובחנוכה זאת הזדמנות לדבר על ההתנגדות שהייתה אז, בתקופה ההיא, מצד חוכמת יוון או תרבות יוון מול מה שעם ישראל הציע מבחינה פילוסופית, אידיאולוגית. והדברים לא נשארו שם. זאת אומרת, זה לא איזה, אנחנו לא מציינים איזה אירוע שקרה פעם. האירוע או ההתנגדות הספציפית ההיא בין כל ההתנגדויות האחרות רלוונטי לכל הדורות, גם לדור שלנו. וננסה טיפה ככה עד כמה שזה יתאפשר להבין את העניין הזה כשאני רוצה לנגוע במושג מאוד עמוק שנקרא האור, האור הגנוז. הסיפור האמיתי בעצם של ההתנגשות הפילוסופית, אידיאולוגית, בינינו לבין יוון. מי שמכיר טיפה את ההיסטוריה של בית שני, היוונים מעולם לא באופן שיטתי ניסו לעשות מה שניסו עמים, מלכויות אחרות, או כשהיינו בגלות תחת הבבלים, או תחת הפרסים, או תחת הרומאים. אז למעשה הדברים הגיעו למצבים של ניסיון של השמדה טוטלית פיזית של העם. חורבן הבית הראשון, הרס היישוב היהודי בארץ ישראל, הרס בית המקדש, ההוצאה לגלות, גלות בבל. תחת הפרסים שהחליפו את הבבלים כמעצמה עולמית במהלך 70 השנה של גלות בבל, סבלנו את התרת דמנו, כמו שכולם יודעים, על ידי הפרסים להמן בן המדת ההגגי. פשוט להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים ביום אחד, וזה אנחנו מציינים לדורות בלוח השנה העברי בפורים. הרומאים גרמו לנו נזק, למעשה את הנזק המשמעותי ביותר. בעוד שגלות בבל, או הרס היישוב היהודי בארץ ישראל, על ידי הבבלים, הוביל אותנו לגלות בת 70 שנה, גלות קצובה בזמן, הרי שהרומאים החריבו את הבית השני, החריבו את היישוב בארץ ישראל ופיזרו אותנו בכל העולם לכמעט 2,000 שנה.
ותחתם עברנו גם כן שמדות פיזיים, עלילות דם וכן הלאה. היוונים לעומת זה היו הכי נחמדים, אם אפשר לקרוא ככה למלכות או לגלות. כי חז"ל, כפי שנראה, קוראים ליוון גלות יוון. זאת אומרת, מדובר על ארבע גלויות. יש ארבע מלכויות. ארבע מלכויות שמתוארות, מי שמכיר טיפה את התנ"ך, בעיקר בספר דניאל. בחזיונות של דניאל הוא רואה שם את ארבע החיות. אז יש שם את מלכות בבל, מלכות פרס, פרס ומדי זה אחד. מלכות יוון ומלכות אדום. אדום זה מיוחס לרומי, סיפור שלם איך זה קשור לרומי אדום. רומי הנצרות. אבל אנחנו, מבחינתנו, היינו בגלויות תחתיהם. גלינו תחת הבבלים ותחת הפרסים ותחת היוונים ותחת הרומאים. לפי ההבנה הפופולרית של המושג גלות, קשה מאוד להסביר את יוון כגלות יוון, שהרי היוונים מעולם לא הגלו אותנו מארצנו. היינו פה לאורך כל התקופה של השלטון שלהם, והם שלטו די הרבה זמן. מאז אלכסנדר המוקדון עד אנטיוכוס, זה 180 שנה, זה קרוב למחצית הזמן של קיומו של הבית השני. והם מעולם לא הגלו אותנו מארצנו. ואף על פי כן, חז"ל מתייחסים אל המצב שבו היינו תחת היוונים כגלות בבל. ללמדך שגלות היא איננה בהכרח מה שבאופן פשטני נראה שהעם לא נמצא בארצו. ההגדרה היותר מדויקת של גלות זה שהדברים לא נמצאים במקומם. והחידוש המעניין פה הוא שיש אפשרות להיות בגלות בתוך ארצך שלך, והשאלה היא, מהי הגלות? מה היה הסיפור הגדול עם היוונים? אז אני מניח שחלק מהאנשים פה לפחות מכירים את הקטע שאנחנו אומרים, מוסיפים בתפילה בעל הניסים, בימי מתתיהו בן יוחנן, חשמונאי ובנה, כשעמדה מלכות יוון הרשעה על עמך ישראל. עמדה לעשות מה? לבטלם מתורתך ולהשכיחם מתורתך ולבטלם מחוקי רצונך. המלחמה או המגמה של היוונים, לפחות בחלק האחרון של זמן תקופת שלטונם, הייתה מלחמה ביהדות, במה שהיהדות מייצגת. הגזרות של הרומאים, של היוונים, היו ביטול החוקים בתורה. עכשיו שוב, צריך להכיר טיפה את המינוחים ואת המושגים כדי להבין למה התכוונו כשניסחו את הדברים האלה. יש, הרמב״ם מביא את זה, למעשה קדם לו גם הרס"ג, רבנו סעדיה גאון, הוא מחלק את מצוות התורה. כשמסתכלים על מצוות התורה, אז יש במצוות התורה דברים מאוד הגיוניים, שהרס"ג למשל קורא להם בשפה שלו מצוות שכליות. כלומר, מצוות שגם אם למעלה הייתה ניתנת תורה, אם מה שעם ישראל טוען, שהקדוש ברוך הוא התגלה בהר סיני ונתן את התורה, אלה מצוות שהשכל האנושי הישר מחייב, וכל חברה שרוצה לשרוד, תחוקק מין תקנות חברתיות כאלה. המצוות האלה, קורא להם הרס"ג, רבנו סעדיה גאון, קורא להם מצוות שכליות. לעומת זה, יש בתוך מצוות התורה מצוות שהרס"ג קורא להם מצוות שמעיות. והוא מתכוון, מצוות שאלמלא שמענו אותם בסיני, לא היה עולה בדעתנו שיש צורך בהם בכלל. כלומר, הם לא דברים שהשכל הישר מחייב אותם. הרמב״ם מתייחס לאותה חלוקה, והוא קורא לזה רק בשפה אחרת. הוא אומר שהמצוות השכליות, דהיינו שהשכל האנושי מחייב את קיומם כדי שחברה תשרוד ותתנהל בצורה תקינה, הוא קורא להם משפטים. לעומת אותם מצוות שהשכל האנושי לא מוצא בהם מהלך הגיוני וצורך ונחיצות, שנקראים בשם חוקים. אז בלשון התורה למעשה הרמב״ם מצטט את חז"ל, חוקה חקקתי, גזרה גזרתי, אין לך רשות להרהר. זאת אומרת, גם אם תהרהר זה לא יעזור, כי לא תרד לסוף דעתי, כביכול אומר האלוקים, שהדברים האלה נמצאים מעבר לבינת אנוש. זה לא שאין להם סיבה, יש להם סיבה, רק הסיבה הזאת נמצאת מעבר לבינת האדם. בנוסח של הניסים מתואר, מה שהיוונים ניסו לעשות, זה להשכיחם תורתך ולהעבירם מחוקי רצונך.
ופה צריך להבין את השורש כפי שהוא מתואר בתנ״ך, והוא מתואר בתנ״ך במקום מאוד מעניין. בואו נראה. אין לי פה את המצגת, חבל, אבל טוב, הגעתי באיחור, סליחה. ואני גם לא בטוח שזה היה עובד כאן. התורה מתארת בספר בראשית, בפרשת נוח. פרשת נוח מתואר אירוע שנראה בסדר, אבל שם נמצא הסוד של כל העניין. מיד אחרי שמסתיים המבול, ולפי התיאור המקראי, נוח ושלושת בניו מקימים את העולם מחדש. למעשה נוח הוא אביה השני של האנושות. אדם הראשון, אבל כל צאצאיו נכחדו במבול. אלה ששרדו היו נוח ושלושת בניו, שם, חם ויפת. ושם, חם ויפת הם אבות האנושות החדשה שאחרי המבול. אנחנו, עם ישראל, שייכים לשושלת של שם. אנחנו שמים, הרבה אנשים מכירים את זה דרך הנגטיב, אנטי-שמיות. כן? אבל אברהם אבינו עשירי לנוח דרך שם, לפי התיאור של איך שהתורה מתארת את זה בספר שמות פרשת נוח. עכשיו, יש את שם, את חם ואת יפת. אז אחרי המבול כתוב שנוח יוצא מן התיבה. ויחל נוח איש האדמה ויטע כרם. הוא נוטע כרם, שותה מן היין, משתכר ויתגל בתוך אורלו. ואז נכנס בנו הצעיר חם, רואה את אביו בכלכלתו, יוצא החוצה ומספר לשני אחיו. ויספר לשני אחיו בחוץ. מי הם שני אחיו? שם ויפת. שם ויפת מבינים מהתיאור שאבא שלהם נמצא במצב מאוד לא מכובד בלשון המעטה, והם נכנסים פנימה לאוהל, אבל כשהם הולכים אחורנית והם מכסים אותו, כדי לכבד אותו, הוא היה שיקור. ואז התורה אומרת כך, ויהי כצנוח מיינו, וידע את אשר עשה לו בנו הקטן. ואז הוא אומר, ומה שהוא אומר שמה, היו כמה מילים שעיצבו את כל ההיסטוריה של האנושות קדימה. בדברים שאמר נוח, מה שהוא אמר זה ככה. והיא אומר, ארור כנען, עבד עבדים יהיה לאחיו. הוא מקלל את הבן הצעיר שלו חם, אבל הוא לא מקלל אותו בשם שלו, הוא מנוע מכך, אני אסביר עוד מעט למה. הוא מקלל אותו בבנו הרביעי. לחם יש ארבעה ילדים. ובני חם, קוש ומצרים ופוט וכנען. כנען, אם כן, הוא בנו הרביעי של חם, והוא נכדו של נוח. נוח לא יכול לקלל את חם, מסיבה מעניינת, מכיוון שהקדוש ברוך הוא לפני זה, ברך את נוח, שם, חם ויפת, שיעשו מן התיבה, ולכן מה שהוא רצה להגיד לחם, מגיע דרך הבן הרביעי של חם, אבל זה חל על כל הילדים של חם. והוא קורא להם ככה. הוא קודם כל מקלל אותם, ארור, כנען, והכללה היא עבד עבדים יהיה לאחיו. מבחינה היסטורית זה דבר סתם מעניין שכדאי לראות אותו, אפשר לבדוק אותו. ארבעת הילדים של חם, לאורך ההיסטוריה, היו עבדים. קוש ופוט זה עמים באפריקה, שהיו לאורך כל הדורות נחשבים לנחותים ולעבדים, ממש עד לפני כמה מאות שנים אולי בארצות הברית, שחררו אותם. עדיין יש איזה מאבק על המעמד שלהם, אבל עובדתית היסטורית זה הרבה הרבה מאוד זמן שהכללה הזאת התקיימה בהם. המצרים נקראים עבדים למי שיודע. הדיבר הראשון בעשרת הדיברות. זוכרים? אנוכי השם אלוקיך שרוצתיך מארץ מצרים מבית עבדים. אבל כאן חשוב להבין. הרבה אנשים טועים לחשוב ש... מצרים נקראת בית עבדים, בית עבדים, מכיוון שאנחנו היינו עבדים לפרעה במצרים. נכון? ככה מקובל לחשוב. זה לא מדויק. מכיוון שמי שיקרא את פרשת השבוע, פרשת מקץ, יוכל להבין שבעצם המצרים במצרים היו עבדים, עוד בטרם הם שאיבדו את היהודים בפרשת שמות, בספר שמות. זוכרים את הסיפור של יוסף שפותר את החלומות של פרעה על 7 שנות הסבב ואחר כך 7 שנות הרעב? מה קרה כשבאו שנות הרעב? אז בשנה הראשונה כתוב שיוסף מחלקל את המצרים
כספם, ותיתום השנה היא, תם כל הכסף בארץ מצרים. ואז הם באים בשנה השנית, והם אומרים, אין כסף. אז הוא אומר, תביאו את שווה הכסף, ואז הוא מחלקל אותם במקניהם. ותיתום השנה היא, ואין גם כסף ולא שווה כסף, והם אומרים, הם אומרים, תסתכלו, הם באים לפרו, ליוסף, ואומרים לו, לא נכחד מאדוני, כי אם תם הכסף ומקנה הבקר ומקנה הבהמה לא נשאר לפני אדוני, כי אם גבייתנו ואדמתנו. ולכן הם מציעים לו, קנה אותנו ואת אדמתנו עבדים לפרעה, ותחלקל אותנו כעבדים, וככה היה. ולכן המצרים נקראים עבדים. כלומר, אזרחי מצרים, המצרים, נשללה מהם חירותם בעקבות 7 שנות הרעב, ולכן מצרים היא בית עבדים. אחר כך, כשהם רצו להתנקל לעם ישראל, הם הפכו אותם לעובדי, לא סתם עבדים, אלא עובדי עבודת פרח. ויעבידו את מצרים, את ישראל בפרח. כנען, זה הבן הרביעי, זה אותו בן ארור, זאת אומרת שדרכו מתקלל כל זרעו של חם, זה 7 עמי כנען הקדומים, שכולם נכחדו כשיהושע כבש את הארץ, כמו שהקדוש ברוך הוא מצווה בתורה, לא תחיה כל נשמה, ואלה שנותרו מהם נמכרו לעבדים, יש מושג שנקרא עבד כנעני. כך שבאופן מרתק, כל זה צאצאיו של חם היו עבדים. אבל אני רוצה עכשיו לא להתמקד בהם, אלא להתמקד בשני הילדים האחרים. כי הוא אומר לשני הילדים האחרים, ושם נגיע לחנוכה. לשני הילדים האחרים הוא אומר ככה. אז אחרי שהוא אומר, ויאמר ארור כנען עבד עבדים יהיה לך, הוא קורא לשם והוא מברך אותו. והוא אומר לו כך. ויאמר, ברוך השם אלוהי שם, ויהי כנען עבד לנו. ברוך השם אלוהי שם, ויהי כנען עבד לנו. אחרי זה הוא קורא ליפת, והוא אומר לו, יפת אלוקים ליפת, וישכון בעולי שם, כלומר הוא חוזר ומאזכר שאלוקים ישכון בעולי שם, ויהי כנען עבד לנו. מה פשר הברכות האלה? אז מסתבר בעומק העניין. מה הברכות שהוא נתן לשם וליפת? שהברכות שניתנו לשם ויפת קשורים לפסוק הראשון בתנ"ך. בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. ברוך השם אלוהי שם, זה מאוד מעניין אגב שאותיות שין ומם נמצאות הן בשם של שם. סתם זה מעניין, תארו לעצמכם, בן אדם נולד לו ילד, ושואלים אותו איך קוראים לו, מה השם שלו? אז הוא אומר שם. לא, כן, אבל מה השם? שם. מה זה שם? האותיות שין ומם נמצאות במילה שם, נמצאות במילה שמיים, נמצאות במילה נשמה, ויש להם משמעות מאוד עמוקה, אולי ניגע בה עוד מעט. ברוך השם אלוהי שם. זאת אומרת, אומר נוח, הבריאה מחולקת לשמיים וארץ, את השמיים אני נותן לשם. את השמיים אני נותן לשם, הוא יהיה מופקד על זה. ושוב, כשאתה מנסה לדאוג מבחינה היסטורית, שוב רואים פה דבר מאוד מרתק על כל ההיסטוריה. אברהם אבינו הוא מצאצאיו של שם. הוא מפרסם את המונותאיזם בעולם, כלומר, את הרוחניות, את המשמעות הרוחנית של הבריאה. להבדיל, אבל עובדתית, שתי הדתות הגדולות האחרות שנוצרו בעולם, יצאו גם הם מבני שם. הנצרות, ישו היה יהודי, וכל תלמידיו בדור הראשון היו יהודים. בסדר? ומשם יצאה הרוחניות בשם הדת, כאילו היהדות המתוקנת, או מבחינתנו המעוותת, אבל בכל מקרה, היא משפיעה על הרוחניות בעולם. באופן לא נכון, אבל עובדתית. האסלאם, גם הוא יצא מאברהם אבינו. ישמעאל, מבחינה גנולוגית, הוא הבן של אברהם, וצאצאיו של ישמעאל היו אלה שבנו את... ואתה רואה פה דבר מעניין, זאת אומרת, מי שמדבר על משמעות רוחנית לבריאה, מבחינה דתית, השם, ישכון השם, באוהלי שם. ואפילו, אם מישהו דווקא ירצה, זה שוב גם דבר מעניין, מישהו יעלה את השאלה, ומה עם דתות המזרח? הרי גם הן מדברות על רוחניות, נכון? אז צריך לדעת שגם זה כתוב שמה. לאברהם היו, חוץ מישמעאל ויצחק, עוד ילדים. וכתוב שבסוף ימיו, אברהם נתן, ויתן אברהם את כל אשר לו ליצחק. ולבני הפילגשים אשר לאברהם נתן אברהם מתנות, וישלחם קדמה אל ארץ קדם. מה זה? קדמה זה מזרח.
אומר רש"י, תסתכלו שם, רש"י מביא את המדרש. מה זה, איזה מתנות הוא נתן להם? אז רש"י אומר שהוא נתן להם שמות של טומאה, כלומר הוא נתן להם שמות רוחניים שהם לא בחלק הפוזיטיבי, יש בקבלה מושג שנקרא נגטיב ופוזיטיב, קדושה וטומאה, נתן להם שמות של טומאה ושלח אותם למזרח. לפי המסורת שלהם במזרח, יש שם קבוצה שנקראת ברהמינים, והברהמינים מייחסים את חוכמתם לאדם שנמצא מבחינתם במערב. מעניין איך זה משתלם, בכל מקרה יוצא עם כך שכל מי שמדבר על רוחניות, ועוד מעט נראה איך זה קשור למילה שם, מגיע מזרעו של שם. מה יפת קיבל? אז מה המשמעות של יפת אלוקים ליפת, כן? הילדים נקבעים לפי האבא או לפי האמא? זה תלוי. זה בהחלט תלוי, ובעניין הזה בוודאות, בסידור הספציפי הזה זה הולך לפי האבא, למרות שביהדות זה לפי האמא שלהם יש ייחוס לגוי או לא, אבל זה כבר פרטים. מתי הגיע השינוי? זה לא שינוי, זה לא שינוי, זה לא היה שינוי, זה תמיד היה ככה, רק השאלה לגבי מה. זה משנה לגבי מה. והשאלה, מי הוא יהודי? אוקיי, טוב, זה יוציא אותנו, אנחנו רוצים להגיע לאור הגנוז, אז ננסה להתמרכז, להשתדל. ליפת היו שבעה ילדים, ובני יפת. גומר, תנסו לזכור את שמותיהם, לפחות אחד מהם. גומר ומגוג ומדי ויוון ותובל ומשך ותירס. אלה היו שבעת הילדים של יפת. אגב, בתוך השמות האלה יש כמה מאוד מעניינים. הראשון, גומר, אומרת הגמרא, גומר זו גרמניה. כי בהמשך, בפסוק הבא כתוב, ובני גומר אשכנז וריפת ותוגרמה. ואשכנז זה דויטשלנד, ואשכנז הוא מגומר. גומר, ומגוג, מספר 2 זה מגוג, ואם זה מזכיר למישהו את מלחמת גוג, ומגוג, אז זה קשור. אז זה קשור. הוא יהיה הגיבור של המלחמה האחרונה, הוא יהיה המוביל של המלחמה האחרונה, מגוג ומבני יפת. גומר ומגוג, ומדי, את מדי גם אנחנו מכירים מפרס ומדי, ויוון. תובל, משך ותירה זה מעניין, אבל לא עכשיו. הרצאה על מלחמת גוג ומגוג, אולי פעם נדבר על זה. יוון. יוון הוא הבן הרביעי של יפת. הברכה שנוח נותן ליפת זה יפת אלוקים ליפת. מה זה? אז יפת, השם שלו הוא, לפי השם, כן, השם שניתן לו עוד לפני הברכה הזאת, קשור ליופי. ואז בא נוח ואומר לו, יפת אלוקים ליפת. שוב, מבואר בספרים. ההגדרה המהותית, ההגדרה הפנימית, העיונית של המושג שנקרא יופי, זה לקחת חומר גלם ולעדן אותו, להוציא ממנו את המיטב. זה נקרא לייפות אותו. ועכשיו בואו נחזור לפסוק הראשון בתורה. בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. מה זה? אז אנחנו רגילים לקרוא את הפסוק הזה וכאילו מבינים אותו, בואו תראו שהוא מאוד בעייתי להבנה. מה זה שמיים? בפשטות אין דבר כזה. מי שיקח מטוס ויטוס לשמיים, לא יגיע לשום מקום שהוא יכול להגיד, או, הנה הגעתי, אני בשמיים. קח חללית, תשייט גבוה יותר, תסייר בין הכוכבים, ולא תגיע לשמיים. אז מה זה שמיים? זה משהו תמיד שם, ולא. נכון. מה זה שמיים? שמיים זה לא משהו, אבל כתוב שבראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, זאת אומרת שיש דבר כזה. עומק העניין הוא כזה. האותיות י' ומ' בסוף מילה תמיד, הם בעברית ריבוי. אני לוקח יחיד והופך אותו לרבים, אז אני מוסיף י' מ'. דוגמאות, יד, ידיים, אוזן, אוזניים, רגל, רגליים, ברך, ברכיים וכן הלאה. י' מ' בסוף זה הכפלה. הכפלה של הבסיס. לפי זה, שמיים, יש בהם את האותיות י' ומ', אבל הם הריבוי של מה? של האותיות ש' ומ', שזה שם. מה זה שם? הגדרה, מה זה שם? שם זה כל מה שלא פה. מה זה פה? פה, כאן, זה הדברים שהם לא רק נמצאים בטווח הנגישות הפיזית, אלא ניתנים לתפיסה על ידי האדם. כל הדברים שניתנים לתפיסה על ידי האדם, הגדרה, הבנה, החלה, הם כאן. יש דברים שהקדוש ברוך הוא ברא בעולם
שאינם ניתנים לתפיסה על ידי אדם. ושימו לב, פה אני מגיע לנקודה שחשוב מאוד להבין אותה נכון, כי היא תסביר לנו את כל הסיפור קדימה עם המאבק הפילוסופי-אידיאולוגי עם יוון. יש מציאויות בבריאה שהן לא אשליה, זה לא אבסטרקט, זה משהו ממשי לגמרי, שאנחנו לא מסוגלים לתפוס אותו. לא כי הוא לא קיים, אלא כי הכלים שלנו להתמודד עם השאלה מהי המציאות, מוגבלים. והואיל וכך, אנחנו לא יכולים לתפוס את הדברים האלה, והם שם. והם כל כך שם, שהם שם בריבוע. ולכן הם שמיים. וזה השמיים. השמיים, אם כן, זה המציאות הרוחנית המרוחקת מיכולת תפיסת האדם. ארץ. גם ארץ זה לא כל כך פשוט להבין. ארץ זה לא כדור הארץ. מכיוון שלפי התפיסה של היהדות, הקדוש ברוך הוא ברא את כל העולם כולו, את כל היוניברס, את כל מה שיש. לכן ארץ, כמו ששמיים זה לא מה שהיה נראה לנו שמיים לפני שטיפה ניסינו להבין את זה, גם ארץ זה לא. ארץ זה לא כדור הארץ. מה זה ארץ? אז הגמרא אומרת, למה נקרא שמה ארץ? שרצה לעשות רצון קונה. או בגרסה נוספת, שרצונה לעשות רצון קונה. ומי שלא מוכר או מורגל במאמרי חז"ל יכול להגיד, או, אמרו משהו. איפה זה מחויב, איך זה יוצא מזה, זה נראה כאילו מגיע משום מקום. מה זאת אומרת ארץ שרצה רצונה לעשות, מה זה? אז כדי להבין את זה, המילה רצון, שרצונה לעשות רצון קונה, או שרצה לעשות רצון קונה, בכל מקרה יש פה רצון. המילה רצון, בואו ננסה להבין אותה. האותיות המרכזיות במילה רצון זה האותיות ר' וצדיק. האותיות הראשונות. כשאני רוצה משהו, כשאני מאוד רוצה משהו, כלומר כשאני מרגיש שאני ממש צריך את זה ורוצה את זה, אז תמיד המצב הוא כזה, שהדבר שאני רוצה נמצא מחוץ לי, ואני מרגיש שאני צריך אותו. והזיהוי של הדבר יוצר אצלי את המוטיבציה להגיע אליו, וזאת הריצה. אני יוצא כאילו מאיפה שאני כדי להגיע אל משהו שנמצא מעבר אליי, כדי לצרף אותו אליי. זה עניינו של הרצון. כשהוא בר השגה, בוודאי. אם הוא לא בר השגה, אז אפשר לרדוף אחרי הרוח. אבל אם הוא בר השגה ואני מזהה שאכן אני מאוד מאוד צריך אותו, זה מייצר אצלי מוטיבציה לרוץ ולהגיע אליו. מכאן המילה רצון, ומכאן המילה ארץ. הארץ זה המציאות הפיזיקלית ביוניברס. כל החומר ביוניברס כולו, החומר הזה הוא חומר גלם. חומר גלם זאת אומרת הוא חומר שיש לו צורה, גם לחומר גלם יש צורה, רק הצורה היא גולמית. כביכול החומר הזה מזהה שהוא רוצה צורה משמעותית, בעלת משמעות וערך, ולכן כביכול אנחנו כאילו מאנישים את החומר, מאנישים בלשון באלף, ואנחנו מייחסים לו רצון, שאיפה, השתוקקות לקבל משמעות אמיתית, משמעות נכונה. כי יש הרבה מאוד צורות, אבל יש צורה שהיא הצורה שתיתן לו את הסיפוק שהוא אכן מיצה את עצמו. החומר כולו הוא חומר גלם. והוא קיים כדי להגיע, לממש משמעות מסוימת. המשמעות הזאת נמצאת מחוץ לחומר. מחוץ לחומר. ויש כביכול שאיפה של החומר להגיע למשמעות הזאת שנמצאת מחוץ לו. איפה היא נמצאת? שם. ולכן הארץ רצה לכיוון השם, השמיים, כדי לקבל את המשמעות הנכונה של הקיום שלה. כי אחרת היא יכולה להתבזבז על צורות לא סיגניפיקנטיות, לא בעלות ערך אמיתי. תמיד הדוגמה שאפשר וכדאי לתת בעניין הזה, זה מה שנקרא באנגלית פליידו, משחק לילדים, או פלסטלינה בעברית, זה גם לא עברית, לא יודעת מה זה פלסטלינה, אבל איך אומרים, יש איזו מילה תקנית, האקדמיה לא המציאה משהו בעניין? האקדמיה זה לא עברית. כן. פלסטלינה, יודעים על מה מדובר. אני רוצה להעסיק ילד
ורוצה לפתח לו את הדמיון ככה באותה הזדמנות, אז הוא נותן לו פלסטלינה, והוא כיד דמיונו יבנה סוס ופיל וארמון ואונייה ואינני יודע מה, וזה, הוא יבנה את זה, הוא ישקיע בזה מאמץ ויפתח את הדמיון ויעשה משהו שנראה מאוד דומה לאונייה. כמה זמן הוא יצליח להיות שמח עם זה? תלוי בסבלנות שלו, אבל בדרך כלל אחרי כמה דקות, אוקיי, הוא מועך את הכל, מחזיר אותו בחזרה למצב הראשוני ועושה משהו אחר. אז הוא נותן איזה צורה כזאת וצורה כזאת וצורה כזאת, ואין לו שום שאיפה לעשות צורה שהיא תהיה הצורה וזהו. אלא כל עניינו של החומר פה זה להישאר ברמה של חומר גלם ולא להגיע לעולם לאיזה תכלית ספציפית, כי כל העניין עכשיו זה לבזבז את הזמן. זאת אומרת, אין פה איזה רצון להגיע לתכלית. החומר בעולם, החומר בבריאה, לפי התפיסה הקבלית, לפי התפיסה היהודית, נברא כדי לממש תכלית. עכשיו, כמו שאמרתי קודם לכן, בפשטות אנחנו לכאורה משחקים פה בדמיון, כי מה זאת אומרת? אנחנו מייחסים לחומר רצון. הרי אין לו רצון. צריך לדעת ככה, שלחומר כחומר אין רצון, אבל יש, בתוך כל החומר בעולם, יש חומר אחד שכן יש לו רצון. וזה האדם. האדם הוא חלק מהחומר בבריאה. עכשיו, לאדם יש גוף, והגוף הוא חומר נטו. אבל העובדה של הגוף מצורפת נשמה, ותודעה, ורצון, ויכולת לחשוב, האדם אם כן הוא הנציג של כל החומר נטול הרצון, בשאלה, מה עושים עם כל החומר הזה? והשאיפה הכנוסה הפנימית שקיימת באמת באמת אצל כל אדם, זה לתת לחומר הזה את המשמעות הנכונה שלו. ובזה תורחת, ובזה עוסקת הפילוסופיה והפילוסופים, והאדם המבקש והמחפש את המשמעות הנכונה. הבעיה הגדולה, שאתה רוצה לתת משמעות לחיים ולקיום ולמציאות הפיזית, אבל אתה לא יודע מה. אתה לא יודע מה. והמחלוקות בין הפילוסופים על השאלה מה המשמעות ומה האמת ומה התכלית, היא מחלוקת מאוד רצינית. מדוע? מכיוון שכמספרם של הפילוסופים שדנו בשאלה המאוד חשובה הזאת, כך מספרם של התיאוריות הפילוסופיות. כל אחד יש לו את התיאוריה שלו. וזה אומר שבשורה התחתונה לא הגענו לשום דבר מוסכם וחד משמעי. וכאן באה היהדות, כאן נכנסת היהדות לתמונה. המשמעות לא נמצאת בתוך האדם, היא נמצאת מחוץ לו. התכלית לא יכולה להיות בתוך האדם עצמו. אתה לא יכול לקחת אדם ולשאול אותו, תגיד, מה אתה חושב שהתכלית שלך? מהי התכלית שלך? זה הדבר הכי לא נכון מבחינה לוגית לעשות. מדוע? מכיוון שכל דבר שיש לו תכלית, תכליתו תמיד קודמת לו, הוא התוצר של התכלית. אני אסביר את זה עוד רגע. תכליתו תמיד קודמת לו, ולכן היא מחוצה לו. למה אני מתכוון? כל דבר שיש לו תכלית, התכלית קודמת לדבר. דוגמה, מכונית. מה התכלית של המכונית? להוביל את הנוסע ממקום אחד למקום אחר, במהירות, ביעילות, בבטיחות וכן הלאה. עכשיו, איך נוצרה המכונית? שתי אפשרויות. אפשרות אחת קצת מגוחכת, זה שמישהו לקח גלגל וצרף לו עוד גלגל, ועוד גלגל ועוד גלגל, ואחרי זה חיבר שלדה וחיבר מנוע וחיבר את כל מה שצריך, ובסוף, אחרי שהוא גמר לחבר את הכל, הוא שאל את עצמו, מה אפשר לעשות עם הדבר הזה? אולי לנסוע, או אולי משהו אחר. אפשרות ב', מישהו חשב קודם שהוא רוצה לנסוע, והוא רוצה לנסוע בצורה הכי יעילה והכי מהירה והכי בטיחותית, ואז הוא צרף את כל החלקים. ברור שהאפשרות השנייה היא האפשרות היחידה שהיא רלוונטית כאן. זאת אומרת, יש פה מצב שבו התכלית תמיד נמצאת אצל המתכנן לפני הביצוע. הביצוע הוא תוצר, כלומר המוצר הוא תמיד תוצר של התכלית שקדמה לו. ולכן, אם לאדם יש תכלית, ואם לעולם יש תכלית, אז חל על זה אותו כלל, שהתכלית תמיד קודמת לו, לאדם ולעולם, ולכן היא נמצאת מחוצה לו. ולכן, האדם כדי לגלות את התכלית, צריך להגיע אל המעבר. הוא צריך להגיע לשם. הוא צריך להבין שהוא כאן,
ושכאן התכלית לא נמצאת, התכלית נמצאת שם וצריך להגיע אליה. זה מה שחילק נוח בין שני הילדים שלו. את השמיים, שזה השם והתכלית, הוא נתן לשם, שם יהיה אחראי על זה, ואת הארץ, שזה המציאות הפיזית ששואפת להגיע, או שרוצה משמעות, הוא נתן ליפת. ועכשיו בואו ניגש לעומק העניין. יפת. יפת זה יוון. מבין כל העמים בעולם אין שום ספק, אם נלך לאום, ונצליח לשכנע אותם להתעסק בדברים באמת רציניים, לא בלגנות את ישראל, אלא במשמעות של הקיום, ניתן להם איזה טיפה אתגרים אינטלקטואליים, פילוסופיים, מקיפים. מי הוא העם שתרם הכי את התרומה המשמעותית ביותר להתפתחותה של האנושות במהלך ההיסטוריה? ללא ספק, זה לא יהיה שאלה בכלל, יוון. יוון זה הפילוסופיה היוונית, זה הפילוסופים היוונים. אריסטו, אפלטו, סוקרטס וכל האחרים, הם למעשה הקימו את התשתית לכל המדע לדורותיו. מה עשו היוונים בעולם? הם גילו תגלית מדהימה, שאם האדם יחשוב בצורה הגיונית מבחינה שכלית, יצרף דברים בצורה נכונה, הוא יכול להבין את המציאות. תגלית נוספת, המציאות מאוד מסודרת, יש בה חוקיות מדהימה. מה שנותר לנו זה לזהות את החוקים של המציאות, להבין אותם, לנסח אותם, ובעצם זה ייתן לנו המון כוח, נוכל לשלוט בחוקים האלה כדי לייעל את הקיום שלנו. וזה בעצם על רגל אחת כל מה שעשה המדע מאז ועד היום. מי שתרם לזה תרומה מאוד משמעותית זה היוונים, ללא ספק. יוון מבחינה זו, אם כן, הביאה לעולם את המושג שעד היום אנחנו משתמשים בו. אור. נאורות. נכון? מה זה נאור? מי הוא אדם נאור? אדם נאור הוא אדם שיש לו כישורים אינטלקטואליים ויש לו ידע. הוא אדם נאור. מאיפה באה אגב המילה? זאת אומרת, למה? כי בואו נגדיר מה זה אור. מה זה אור? אור זה דבר מאוד חיוני כדי שנוכל להבין את המציאות הסובבת אותנו. נתחיל את זה ברמות הפשוטות יותר ואחרי זה נעלה קומה. בחדר הזה למשל יש ברגע זה הרבה מאוד אביזרים, יש כיסאות ושולחן ואנשים וכן הלאה. נגיד שהיו פה תמונות ויש פה מראה, יש פה כל מיני דברים שנמצאים בחדר. מה שנמצא בחדר זה יש, זה נמצא בחדר. אם יש לנו זוג עיניים שרואה טוב, יש לנו ראייה של 6-6, נכון? 2020, או 6-6, פה, 6-6, 2020, רואים טוב. אנחנו זקוקים חוץ מאשר היכולת הראייה שלנו גם לאור כדי באמת לזהות את המציאות. צריך שיתוף פעולה פה בין עין בריאה לבין תאורה. כי מה יקרה אם נכבה את האור? אם נכבה את האור, ואפילו אם נעשה את זה באמצעות... עכשיו להיזכר שוב בעברית. אמאם, דימר, אמאם. אז אני מוריד עכשיו את האור לאט, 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 אבל אני יכול להגיע עד לאפס גמור, לאפס מוחלט, ואין אור מסביב. אין ירח שככה מגיח וככה שולח קרניים איזה שהם מהחלון. תהיה פה עלתה גמורה, חושך גמור. אז מה שיקרה, היכולת של הראייה או ההבחנה שלי בפרטי המציאות תלך ותרד, כאשר האור ילך ויצטמצם, וכשהיא תגיע לאפס אני לא אראה כלום. חשוב להבין שכל השינוי נעשה אצלי, לא במציאות. העצמים והאלמנטים שהיו בחדר לפני נמצאים גם אחרי. ההבדל הוא אצלי, ביכולת שלי להבין את פרטי המציאות. זאת אומרת, שוב, נסכם, כדי לראות ולהבין נכון מי נגד מי, מי בעד מי, מה יש, איך נראית המציאות, אני זקוק לזוג עיניים בריא ולאור. אור. עכשיו בואו נעלה קומה. אנחנו משתמשים במושג לראות, לא רק כשאנחנו מדברים על עיני הבשר. כשאני אומר איזשהו רעיון או מין איזה, אני אומר למישהו אחרי, תתבונן, תסתכל, תראה.
הבית. אני לא מתכוון לעיני הבשר, אני מתכוון לעיני השכל. עיני השכל זה יכולת הניתוח, ההבנה של הדברים. עיני השכל, כמו עיני הבשר, זקוקים לאור. כשם שעיני הבשר ללא אור לא יראו, גם עיני השכל זקוקים להארה כדי לראות נכון. מכיוון שאם יהיה לך, והפוך, בעיקר אם יהיה לך את עיני השכל הבריאות ביותר, שכל בריא, יכולת חשיבה רציונלית, לוגית, מסודרת, אבל יהיה חושך, לא רק שלא תראה כלום, זה כבר המצב הטוב, אתה תראה חושך. אתה תראה חושך. ככל שאתה, יש לך יכולות פוטנציאליות גבוהות יותר, אם אין לך אור, במצב של אין אור, אתה תראה עקום. אתה תראה חושך, אתה תראה לא נכון. ואתה תסביר את זה מבחינה רציונלית. זה הסכנה פה. עכשיו, בואו תראו. בתורה כתוב כך. בראשית ברא אלוקים, פרשה ראשונה בתורה. היום הראשון של הבריאה. בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. והארץ הייתה תוהו ובוהו וחושך על פני תהום. ורוח אלוהים מרחפת על פני המים, ובואו רגע נסביר מה זה אומר. הבריאה בתחילת הווייתה, ראינו קצת, שתי מילים מהפסוק הראשון, בואו נעבור לפסוק השני. בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. והארץ, זה הפסוק השני, כלומר, מבין שני החלקים, השמיים והארץ, הארץ, עכשיו מתמקדים בארץ, לא בשמיים, הארץ הייתה תוהו ובוהו. מה זה תוהו ובוהו? גם זה תוהו נסגר. אז תוהו ובוהו הוא בלגן, כאוס. לא, אבל יש בזה עומק. כל מילה פה היא בעלת משמעות. המילה תוהו, אומר הרמב"ן, והארץ הייתה תוהו, תוהו, השורש של המילה זה האותיות תה, תהו, תהיה, לתהות, דהיינו. אם אני רואה דבר מסוים, ואני מנסה להבין אותו, דבר שלא ראיתי, איזה, נגיד, איזה מכשיר אלקטרוני שאף פעם לא ראיתי בחיי, ואני מבין קצת במכשירים אלקטרוניים, את זה לא ראיתי. וזה מעניין אותי, ואני מנסה להבין אותו, ומסתכל, בוחן אותו מכל צדדיו, מנסה להבין אם הוא דומה לדברים אחרים שאני מכיר, ובסוף, אחרי יגיעה רבה, אני מגיע לשום מקום, אז אני, המצב שלי, אפשר להגדיר אותו כאני תוהה. אני נמצא במצב של תהייה, לא יודע, לא יודע להגיד מה זה. ככה הייתה נראית הארץ. בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. הארץ הייתה במצב הזה. זה נקרא והארץ הייתה תוהו. כביכול, אילו היה מישהו שהתבונן בבריאה, בנקודת ההתחלה שלה, הוא היה במצב של תהייה. ממשיך הרמב"ן. המילה הבאה, ובוהו, אומר הרמב"ן שזה שתי מילים. בו, הוא. זאת אומרת, בתוכו נמצא הפתרון. כלומר, כל הדברים שעתידים להיות ישנם, רק הם נמצאים במצב של אי סדר, שיוצר את אותה הרגשת תהייה. אבל בתוכו נמצא פתרונו, לא צריך להוסיף עליו מבחוץ, צריך רק לסדר את זה נכון והכל יסתדר. זה נקרא בוהו. והארץ הייתה תוהו ובוהו וחושך. מעניין, התורה מתארת שהבריאה בתחילתה לא היה באור, היה בחושך. חושך. על פני תהום, מה זה? איזה תהום? אז המילה תהום קשורה למילה תוהו, עם תוספת של מם. זה מין, המם כאילו, התוהו זה תהייה. התהום זה המצב שהתהייה מובילה לנפילה. אחרי זה שתי המילים הבאות, ורוח אלוהים, מה זה? מרחפת על פני המים? לא מובן. אבל לא, אני רוצה להתמקד עכשיו בחושך. הדבר הבא שהאלוקים עושה, ויאמר אלוהים יהי אור, חושך צריך להדליק את האור. אז כך, הבריאה בתחילתה מתחילה ממצב של חושך. מה זה חושך? חושך זה היעדר אור. חושך זה מצב שבו יש משהו, והמשהו הזה נסתר, נעלם, לא גלו, לא מובן. ואז נברא האור, ויאמר אלוהים יהי אור ויהי אור. אחרי שנברא האור, כתוב כך, ויאר אלוהים את האור כי טוב.
האור הוא טוב. ויבדל אלוהים בין האור ובין החושך. מה זה? המילים פה לא מובנות. מה זאת אומרת? ברור! חושך זה לא טוב, אור זה טוב, אבל מה פשר ההבדלה הזאת? ויבדל בין האור ובין החושך. ויקרא אלוהים לאור יום ולחושך קרא לילה ויהי ערב ויהי בוקר יום אחד. זה התיאור של היום הראשון של הבריאה. כדי להבין את המושג שנקרא בקבלה האור הגנוז, אני רוצה לעבור ליום הרביעי של הבריאה. היום הראשון נברא אור. והנה ביום הרביעי, אחרי שביום השני ישב, הקדוש ברוך הוא מבדיל בין המים שמתחת לשמיים למים שמעל השמיים, ויהי ערב ויהי בוקר יום שני. ביום השלישי יקבעו המים מתחת השמיים למקום אחד ותראה היבשה והצמחים. ביום הרביעי מה כתוב? ויאמר אלוהים יהי מאורות ברקיע השמיים להבדיל בין היום ובין הלילה, והיו לאותות ולמועדים ולימים ושנים, והיו לי מאורות ברקיע השמיים להאיר על הארץ ויהי כן. מה זאת אומרת? למה צריך להאיר על הארץ? יש כבר אור מהיום הראשון. בשביל מה צריך את המאורות ביום הרביעי? מה נברא ביום הרביעי? כבר היה אור מהיום הראשון. ויאמר אלוהים מאורות ברקיע השמיים להאיר על הארץ. אז כתוב ככה, צריך להבין, אני מצטט אחרי זה ננסה להבין את זה. שהאור שנברא ביום הראשון של הבריאה היה אור מאוד מאוד עוצמתי. באופן כזה שהתכלית שהקדוש ברוך הוא יעד לבריאה לא היה מתקיים עם עוצמת האור הזאת. ולכן אחרי שלושה ימים הקדוש ברוך הוא גנז את האור הזה ושם במקומו אור הרבה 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 יותר נמוך, שזה האור המוכר לנו, שזה אור השמש. אנחנו לא מכירים משהו יותר עוצמתי מבחינת אפקט התאורה, לפחות, מאשר אור השמש. אבל צריך לדעת שאור השמש הוא האור התחליפי לאור היותר גדול שהיה לפני זה. בלשון המדרש הדברים כתובים בצורה מאוד סתומה, אקרא לכם את זה. זה גמרא במסכת חגיגה. גמרא שואלת, ואור ביום הראשון נברא? והכתיב, ויתן אותם אלוקים ברקיע השמיים ביום הרביעי. וכתיב, ויהי ערב ויהי בוקר יום רביעי. אז הגמרא מביאה ככה, אור שברא הקדוש ברוך הוא ביום הראשון, אדם צופה בו מסוף העולם ועד סופו. מסוף העולם ועד סופו הכוונה היא מקצה לקצה. זאת אומרת, אולי גם פה נסביר את המושג הזה, עולם. למה העולם נקרא עולם בעברית? הוא נקרא עולם. השורש של המילה זה אותיות עין למד מם, שמשמעותם העלמה. מכאן השורש של המילה תעלומה, אלם, עלמה. למה אנשים צעירים בתחילת שנות חייהם נקראים אלם ועלמה? כי הם תעלומה. יש להם פוטנציאל, ואתה לא יודע איך הם יממשו אותו, הם יכולים לממש אותו נכון או לא נכון. אלם, עלמה, תעלומה, עולם. העולם כולו הוא החידה הכי מדהימה והמסקרנת שאמורה לעמוד בפני האדם. מה זה? מה זה? לאן זה הולך? מה המשמעות של זה? זה העולם. האור שנברא ביום הראשון של הבריאה היה כל כך עוצמתי, ששום דבר לא נעלם, הכל היה ברור. זה נקרא שהאדם צופה בו מסוף העולם ועד סופו. זאת אומרת, הכל ברור. במצב כזה, האדם בעצם הוא חסר משמעות. מדוע? כי כל עניינו של האדם זה שיהיה לו אפשרות לעשות משהו. שתהיה לו בחירה, שיהיה לו אתגר. ברגע שהכל ברור, אין אתגרים. הכל ברור. האדם בעצם הופך להיות רובוט, כי הכל מאוד מאוד ברור, והוא מחויב לכל הדברים שברורים לו, ממילא אין לו מקום להביא את עצמו לידי ביטוי. כדי שיהיה אפשרות לאדם להיות אדם ולא רובוט, היה צריך לעמעם את האור. ואז נבראו המאורות. אגב, זה מאוד מעניין שהמילה אור מופיעה בפרשה הראשונה בתורה 5 פעמים. תספרו, אני לא יכול עכשיו לחזור. 5 פעמים, וביום הרביעי המילה מאורות, בווריאציות, מאורות, מאור, מופיע 5 פעמים. האות מם בהתחלה היא הסתייגות. כשאני אומר למישהו, תראה, יש פה ארגז עם תפוזים. קח את התפוזים. או כשאני אומר למישהו, יש פה ארגז עם תפוזים, קח מהתפוזים. אז במקרה הראשון, קח את הכל, במקרה השני, קח מזה. ולכן המאורות הם ניצוץ מן האור הבסיסי הגדול שהיה קודם לכן. זה אותו אור, רק הוא מותאם למבנה של הבריאה. זה נשמע כאילו שזה אור מסוג אחר.
זה אור הרבה הרבה יותר נמוך, אבל הוא לקוח ממנו, זה השור שלו. זה הבנתי, אבל נשמע כאילו שיש לו תפקיד אחר. נכון, נכון. התפקיד שלו זה לייצר את רמת התאורה המתחייבת מהתכלית של הבריאה. והאור הראשון, התפקיד שלו שונה לחלוטין, זאת אומרת, תפקידו לבטח את הילד. נכון. עכשיו תשאלי אם ככה, אני אשאל בשבילך, תראי שאת מזדהים השאלה שלי. אז אם ככה, למה מראש נברא האור ההוא? אם הוא בסוף לא טוב, למה הוא נברא? כלומר, אם הוא לא מתאים לבריאה, אז מה, היה פה משחק בניסוי וטעייה? כדי לקחת ממנו. זה האור שצריך להגיע אליו. נכון. זאת אומרת... זה העניין. שהכל נברא בששת ימי בראשית, כולל המצב האופטימלי הסופי. ובאמת, לעתיד לבוא, כתוב בנבואה בישעיהו, שלעתיד לבוא, והיה אור הלבנה כאור החמה, ואור החמה יהיה שבעתיים כאור שבעת הימים, כלומר, כמו אותו אור ששימש בתחילת השבעה ימים. ולכן, כאילו, המצב הסופי כבר היה בהתחלה, כדי שעכשיו יהיה הפחתה שלו כדי להגיע בחזרה אל האור ההוא. אבל עכשיו בואו תראו מה קורה. יש רובד, מי שיודע, יש בתורה ארבעה רבדים. פשט, רמז, דרש וסוד. הפשט זה מה שניסינו עכשיו לעשות, להבין את המילים. אבל יש רבדים פנימיים יותר, והרבדים הפנימיים מכילים אינפורמציה שעל פניו אתה כאילו לא רואה אותה, אלא אם כן אתה מבין איך, מהם הכללים של הדרש, הרמז, הדרש והסוד. אז יש פה פשט, רמז, דרש וסוד, אני רוצה לדלג לרובד השלישי, רובד הדרש. ברובד הדרש כתוב במדרש רבה כך. בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, זה הפסוק הראשון, בפסוק השני. והארץ הייתה תוהו ובוהו וחושך על פני תהום, ורוח אלוהים מרחפת על פני המים. אומר מדרש רבה שמה ככה, והארץ הייתה תוהו, תוהו זו גלות בבל. ובוהו זו גלות פרס, פרס ומדי. אבל זה לא מתאים לתקופה. למה? השאלה, צריך להבין את המושגים, מה זה תוהו ומה זה בוהו. ואז תראה אם זה מתאים, זה לא מתאים, זה מתאים מה זאת אומרת מאיזה בחינה? מבחינת הגלות של גלות בבל. כן, כן, עוד שנייה, אני אסביר את זה, אני מקווה שזה יענה. אם לא, אז נחזור לזה. אבל בואו נגמור את זה קודם. תוהו זו גלות בבל. בוהו זו גלות פרס. חושך זו גלות יוון, ושם המדרש מוסיף. למה גלות יוון נקראת חושך? שהחשיכה עיניהם של ישראל. שהייתה אומרת להם, כתבו לכם על קרן השור, שאין לכם חלק באלוהי ישראל. זה התוסף, זה כאילו הפירוט של למה יוון זה חושך. על פני תהום זו מלכות אדום, ויש שם המשך. מה שכתוב פה, זה שברובד הדרש, כביכול בתחילת ההיסטוריה, תחילת ההוויה, תחילת הבריאה, כבר מתואר שמה את המלכויות שתהיינה בעולם. ויש ארבע מלכויות, אמרנו, בבל, פרס ומדי, יוון ואדום. אדום זה רומי, והם מופיעים שם בפסוקים האלה. מה המשמעות של זה? מי הוא מלך העולם? אדון עולם אשר מלך, בטרם כל יציר נברא, והוא היה והוא הווה והוא יהיה. אלא מה? הוא מלך בטרם. וזה סתם מעניין, על מי הוא מלך? מה שאומר שצריך להגדיר מחדש את מה שאנחנו יודעים על מלכות, כי לכאורה אין מלך ללא נתינים, נכון? אלא שזה נכון, אין מלך ללא נתינים כשמדובר על מלך בשר ודם, על מלך שמסוג המלכים שאנחנו מכירים, אבל זה שונה אצל מלך מלכי המלכים, עליו אפשר לומר שהוא מלך כי הוא מלך כי הוא מלך, מה שאומר שמלכות זה לא רק לשלוט על מישהו, אלא להיות מקור המציאות של הדברים. כן. אז אדון עולם אשר מלך. בטרם כל יצירה. מה קרה? יש פה שלושה שלבים. יש את הבטרם, יש את הכשיש, ויש את האחרי. שימו לב עוד פעם. מכירים את השיר, רק אולי עכשיו טיפה גם ננסה להבין אותו. אדון עולם אשר מלך, בלשון עבר, בטרם כל, זאת אומרת לפני בריאת העולם. לעת נעשה בחפצו כל, במילים אחרות זה בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. אז נעשה בחפצו כל. מה קרה כשנעשה בחפצו כל? אזי מלך שמו נקרא. כלומר, כשנבראה הבריאה ונברא יצור אינטליגנטי בבריאה שמסוגל לזהות את המלך, אז יש מי שיקרא לו מלך מלך, כאשר קודם לכן לא היה מי שיקרא לו מלך. הוא היה מלך, רק לא היה מי שיקרא לו מלך.
ההמשך קצת מפחיד, ואחרי ככלות הכל, וואו, אז יש דבר כזה. שמה שאנחנו רואים לא תמיד, לא יהיה לנצח. ואחרי ככלות הכל, לבדו ימלוך בלשון עתיד. בכל מקרה, השם הוא המלך, הקדוש ברוך הוא המלך, וכל יהודי אומר את זה כשהוא מברכים, כל הברכות, ברוך אתה השם אלוקינו, מלך העולם. אז אם הקדוש ברוך הוא המלך, מה פירוש שיש מלכויות בעולם? ארבע מלכויות. צריך לדעת ככה, הקדוש ברוך הוא המלך. אדם הראשון, כשהוא נברא, זה המשמעות לעת נעשה בחפצו כל עזי מלך, שמו נקרא, אדם הראשון יכל לקרוא לו מלך. אבל הוא לא. בפעם הראשונה, ביום הראשון שהוא נברא, כשהוא קיבל את הבחירה החופשית, השימוש הראשון בבחירה החופשית שלו היה בשאלה, האם הוא ממליך את המלך, או שהוא מורד במלך. והוא מרד במלך. הקדוש ברוך הוא אמר לו משהו, והוא לא קיים את דבריו. הוא המליך מלך אחר, את הנחש הקדמוני, את הסיטרא אחרא. ואז המלך בעצם לא הומלך. 10 דורות מאדם ועד נוח, ועוד 10 דורות מנוח ועד אברהם, וכולם התכחשו למלך, עד שבא אברהם. אברהם מפרסם את מלכות השם בעולם. זה בזה בעצם, ויקרא שם בשם השם אל עולם, בכל מקום. מי הוא אל? אל זה כוח, יש לאל ידי, כוח. מי הוא אל עולם? אז מפרסם אברהם את שם השם. לאברהם נולד את יצחק, ליצחק נולד את יעקב, ובמעמד הר סיני, כל צאצאיהם של אברהם, יצחק ויעקב, קיבלו את ההצעה, ואתם תהיו לי ממלכת כהנים וגוי קדוש, אתם תהיו הנציגים שלי בעולם. ואמרנו על זה נעשה ונשמע, ומאז לכאורה העולם כבר הגיע למצב טוב. יש אומה בעולם שממליכה את השם, בורא העולם על הבריאה. אלא שקיבלנו תורה וקיבלנו שם תנאים, אם תשמרו יהיה כך, ואם לא תשמרו יהיה כך, ולא שמרנו. ומה נאמר לנו שיקרה אם לא נשמור? פרשת בחוקותיי, פרשת והיה כי תבוא, קריאת שמע, והיה אם שמעו תשמע בקול השם אלוקיך, אז וישמרו לכם פן יפתה לבבכם, וסרתם, ועבדתם מהרה מעל הארץ הטובה. ובאמת זה מה שקרה לנו. עכשיו מה שקרה, אנחנו ייצגנו את מלכות האלוקים בעולם, כשאנחנו חטאנו, אנחנו גרמנו לגלות, ומפני חטאינו גלינו מארצנו, אם אנחנו גולים מארצנו, מישהו צריך להגלות אותנו. המישהו הזה מקבל את הכוח של המלכות שאנחנו ייצגנו, וזה אלה הם ארבעת המלכויות. אז יש 4 מלכויות בעולם שלקחו מאיתנו את המלכות בגללנו, והם כביכול עכשיו המלכים. אז המלכות הראשונה הייתה מלכות בבל. המלכות השנייה הייתה מלכות פרס. המלכות השלישית הייתה מלכות יוון, והמלכות הרביעית שתשלוט עד אחרית הימים היא מלכות רומא, מלכות אדום. יוון הביאה לעולם חוכמה. בשביל אומות העולם, כמו שאמרנו, נעשה משאל באום, אין ספק, מי שהביא את הקדמה, את הנאורות, את המחשבה, את ההתקדמות של האנושות, זה אומות העולם. זה יוון. אומות העולם יכתירו אותם בתור, במקום הראשון. מה אנחנו אומרים על יוון? אנחנו אומרים על יוון בדיוק הפוך. כל אומות העולם מבחינתם יוון זה אור. אנחנו? וחושך על פני תהום, זו יוון. למה תמיד אנחנו ככה? באופוזיציה. וחושך? בוא נגיד שאנחנו לא מסכימים עם האור שלהם. אז זה קצת אור, אבל למה חושך? חושך זה קיצוני. וחושך על פני תהום. מה יוון עשתה שזה כל כך חושך? איפה הבעיה? הבעיה היא כזאת. יש משנה במסכת אבות. המשנה הזאת היא משנה שהיא נכונה לכל אחד, לכל מצב. אבל המהר"ל מפראג מבאר אותה בעומק העניין, ואני אצטט את המשנה. המשנה אומרת ככה, אולי נתאר קודם כל על מה מדובר. על אדם שטוב לו בחיים. אדם שטוב לו בחיים, יש לו את כל מה שהוא צריך. יש לו מעמד חברתי, יש לו כסף, יש לו את כל מה שהוא צריך, טוב לו בחיים. הוא מצליח. מזהיר אותו התנא במשנה, תיזהר. יש, בעיקר אם אתה מצליח. אם אתה רוצה לשמור על הצלחתך, תיזהר. יש 3 דברים שיכולים להרוס לך את כל החיים. מה הם 3 הדברים שמוציאים את האדם מן העולם? הקנאה והתאווה והכבוד מוציאים את האדם מן העולם. מה עומק פירוש הדבר? יש פה 3 חיידקים. לא חיידקים פיזיים, חיידקים נפשיים.
הם נקראים קנאה, תאווה וכבוד. למעשה הם שלושה ראשים של דרקון אחד. זוכרים את הדרקונים מהאגדות? אז בואו נעשה להם בהם שימוש יעיל יותר. דרקון זה מין דבר רע כזה, חיה רע כזאת, שיש לה שלושה ראשים. אבל הם מגיעים מאותו מקום. לאחד מהם קוראים קנאה, לשני תאווה ולשלישי כבוד. אם אדם נגוע באחד מהם, אז זה יהרוס לו את כל החיים. עכשיו בואו נגדיר אותם. הראשון זה קנאה. מה זה קנאה? שמעתי פעם הגדרה מדהימה לקנאה, אני תמיד חייב לשתף את כל מה שאני חושב שיהנה מזה, מזה, אז נעשה את זה עכשיו. מה זה קנאה? שימו לב להגדרה. יש לי מספיק, אבל למה שלך יהיה יותר? ועומק העניין הוא כזה, יש לי מספיק, זאת אומרת, לא חסר לי כלום. ברגע שאתה מופיע פה ויש לך יותר ממני, אני מרגיש שחסר לי, כשזה שקר, זה לא נכון, שהרי אם לא היית פה לא היה חסר לי כלום. אבל אני מרגיש שחסר לי. והעניין הוא שהקנאי לא יודע שזה לא נכון, הוא חושב שזה אמיתי. ולכן הוא יעשה הכל, והדברים שהוא יעשה יהרסו לו את החיים ויוציא אותו מן העולם. זה נקרא קנאה. מה זה קנאה אם כן? זה לקחת משהו שאתה לא צריך, אבל אתה משכנע את עצמך שאתה כן צריך. זה קנאה. תאווה, זה יותר פשוט להסביר, זה לקחת יותר ממה שאתה צריך. זאת אומרת, זה להיות greedy, לקחת עוד ועוד ועוד, ולקחת דברים שאתה לא צריך, והדברים שאתה לא צריך יכולים להרוג אותך. קחו למשל את זה באוכל. צריך לאכול, כן? וכשאדם רעב זה בסדר אפילו ליהנות מהאוכל, זה לא חטא. אבל אם אתה לוקח עכשיו את התאווה ועושה אותה לעיקר, במקום כאמצעי, אתה הופך אותה למטרה, אתה יכול להגיע למצב שזה יהרוס אותך. כבוד. אף אחד לא אוהב אנשים שדורשים כבוד. אפילו אם הם ראויים לכבוד, אבל אם הם דורשים את הכבוד הזה, הם מקבלים במקום כבוד. הדבר ההפוך מכבוד זה ביזיון. מה הבעיה עם כבוד? כבוד זה... מכירים את האמרה העממית, היא נכונה. מי שרודף אחרי הכבוד, הכבוד בורח ממנו. למה? מכיוון שאם אתה ראוי לכבוד, יכבדו אותך. אם אתה מרגיש שלא מכבדים אותך, ואתה דורש את זה, אתה דורש משהו שמן הסתם הציבור שמסביבך לא חושב שמגיע לך. ואם אתה תדרוש את זה, אז אתה תגרום לביזיון עצמי. גם אם ייתנו לך את הכבוד, בוא נניח, אתה תמיד נותן את הדוגמה, אז נתאר עצמנו שאנחנו, באופן תיאורטי, סליחה, אני מבקש ממנו סליחה מאיינשטיין, הוא היה בכל זאת אדם מכובד, אבל נניח, אני מביא אותו רק בתור דוגמה, נניח שאנחנו אסיסטנטים של איינשטיין, אנחנו עובדים איתו, ואנחנו מאוד מכבדים אותו, ויום אחד הוא מגיע ואומר, מה אתם, תשמעו, אתם לא מכבדים אותי מספיק, אני איינשטיין. אז אני רוצה שתשתחוו כל פעם שאני מגיע, ותעשו עוד כל מיני דברים שאתם לא עושים. גם אם היינו עושים את זה, כי לא היינו רוצים להיות מפוטרים מן העבודה, אבל בתוך ליבנו היינו מרגישים מין בוז לעצם הטענה הזאת, או התביעה הזאת. ולכאורה למה? הבן אדם הוא באמת מכובד. מה הבעיה בזה שהוא מבקש את זה? אני אגיד לכם מה הבעיה. האדם הכי חכם בעולם, או לא משנה, מכבדים אנשים בגלל כל מיני סיבות. עושר, עמדות כוח, יופי, חוכמה. האדם הכי חכם בעולם לא ברא את המוח של עצמו. הוא קיבל אותו. הוא קיבל אותו. הוא נולד עם IQ כזה. במקרה הטוב מה הוא עשה? הוא פיתח אותו, מיצא את הפוטנציאל, וגם את זה הוא לא עשה לבד. מישהו נתן לו את ההזדמנויות. ברגע שהוא רוצה לקחת את כל הקרדיט לעצמו, אז הוא מתעלם מזה שהוא בעצם שותף, והוא לא השותף הבכיר, הוא השותף הזעיר. הוא מתעלם והוא רוצה את כל הקרדיט לעצמו, זה השקר שאנחנו מזהים ולכן יש פה את הבוז. הכבוד, פירוש המילה אגב כבוד, השורש של המילה זה אותיות כף בית דלת, שמשמעותו כובד. כובד אני מתכוון ברמה של חשיבות, כבד משקל, כל מה משתמשים בזה. יש, בעולם הפיזי יש דבר כבד ודבר קל. בעולם העיוני אנחנו מדברים על דבר כבד משקל וקל ערך. או אני דן בדבר בכובד ראש, ובדברים אחרים בקלות ראש. זה לא שהראש כבד יותר או קל יותר, אבל זה דבר והיפוכו.
כובד זה חשיבות. מה ההגדרה של חשיבות? המושג חשוב הוא תמיד ביחס ל... תמיד. זה מושג רלטיבי. כשאתה אומר זה חשוב, זאת אומרת שביחס לדברים שהם פחות חשובים. עכשיו אני לוקח הרבה דברים ואני אומר, זה, מבין כל אלה, זה חשוב. למה הוא חשוב? ממה נובעת חשיבותו? חשיבותו נובעת מזה שכל הדברים האחרים מקבלים את משמעותם או מקבלים את קיומם בגללו. לכן הוא חשוב, לכן הוא כבד. ולכן דוד המלך בתהילים אומר, מי הוא זה מלך הכבוד? השם צבאות הוא מלך הכבוד, כי כל הבריאה וכל הפריטים בבריאה תלויים בבורא שברא אותם ונתן להם את הקיום. ולכן הכבוד האמיתי שייך רק לקדוש ברוך הוא. וכשאדם לוקח לעצמו את הכבוד, אז הוא לוקח פה משהו שלא כדין, שלא בצורה לא צודקת, ולכן זה יכול להרוס לו את החיים. ואנשים שרודפים כבוד מביאים על עצמם ביזיונות נוראים. זאת המשנה, והיא נכונה כשלעצמה. אבל המהר"ל אומר פה דבר מאוד מאוד עמוק. הוא אומר ככה. יש ארבע גלויות, גלות בבל, גלות פרס, גלות יוון, גלות אדום. שלושת הראשונות שייכות למשנה הזאת. הקנאה והתאווה והכבוד. מה זאת אומרת? כשאומה כובשת, היא אימפריה, היא כובשת עמים אחרים, אז הכיבוש לא נגמר בזה שפיזית אנחנו יותר חזקים מהעם הנכבש ואנחנו שולטים עליו. אנחנו לא רק שולטים עליו פיזית, אנחנו גם רוצים שהוא יקבל את מערכת הערכים שלנו, את התפיסה הפילוסופית, מדינית וכן הלאה, שלנו. זה עד היום ככה. אומר המהר"ל, ששלושת הגלויות הראשונות של עם ישראל תחת בבל, פרס ויוון, היו קשורים לאידיאולוגיות. זאת הייתה הגלות. הגלות היא לא גלות טריטוריאלית גריידה, אלא גלות פילוסופית, גלות מחשבתית, גלות רעיונית. והוא אומר ככה, מי שקורא את התיאורים על נבוכדנצר מלך בבל, כמו שהם מתוארים בתנ"ך, בבל, האידיאולוגיה, הפילוסופיה שאיתה היא באה לעולם זה הכבוד. הכבוד של המלך, הכבוד של הממלכה, the glory of the kingdom. נבוכדנצר הרים את בבל ממקום של אפס גמור, במהירות עצומה להיות סופר פאוור, והוא היה בטוח שהוא ישלוט בעולם לנצח נצחים. ישעיהו הנביא לועג לבבל, שהוא קורא לה גברת ממלכות, ואומר לה, גם את, גם יומך יגיע. אבל נבוכדנצר מלך בבל הוא זה שאמר את הפסוק, אעלה על בומותי אב, אדמה לעליון. אני בעננים. אדמה לעליון, אני מלך העולם, ואני הולך להישאר כך. הוא הרגיש בעננים. הכבוד. מי שמכיר את התיאור בספר דניאל, הוא בונה פסל מזהב של 60 אמה. 60 אמה זה 30 מטר גובה זהב טהור בדמות דיוקנו שלו של נבוכדנצר, והוא מצווה על כולם להשתחוות לפסל הזה. כבוד. אומר המהר"ל, בבל, כבוד. דהיינו, כל העמים שנכבשו תחת הבבלים היו חייבים לאמץ לעצמם את התפיסה הזאת. של הכבוד המדומה, של נבוכדנצר, של ממלכת בבל. היית עוצר יהודי ברחוב בבל או באיזשהו מקום בגלות, ושואל אותו, תגיד, מה הדבר החשוב ביותר בעולם? הוא היה חייב להגיד, הכבוד של המלך, הכבוד של הממלכה. כמובן שהוא היה אומר את זה מן השפה ולבחוץ, שהרי בפנים הוא יודע מי הוא מלך הכבוד. אמרנו. אבל אסור היה להגיד את זה בגלות בבל. היינו בגלות, לא יכולנו להגיד את מה ש... בקיצור, היה לנו את האמת, אבל השקר... של התפיסה כאילו שהכבוד המדומה של המלך והממלכה, זה היה האמת באותה תקופה. זאת הייתה גלות בבל. חלפו 70 שנה, ובבל קרסה. וכשהיא קרסה התברר השקר. התברר שהכבוד הוא מדומה, והוא לא נכון. עובדה. הוא חשב שהוא יחיה, שהוא יהיה מלך העולם לעולם, ובבל לעולם תהיה המעצמה בעולם. מה התברר לנו כיהודים? שהאמת שאנחנו החזקנו בסתר, ניצחה את השקר. המדומה של אותם 70 שנה. אבל נכון, קרסה ממלכת בבל, מה בא במקומה? פרס. ואז מה קרה? אומר המהר"ל שפרס זה תאווה. האידיאולוגיה החדשה היא, אתה יודע מה תכלית החיים? פרטיז, תאווה. קוראים את מגילת אסתר, אתם רואים את ההתחלה, את הטירוף של המלך אחשוורוש? משתה 180 יום, בהראותו את עושר כבוד מלכותו ואת תפארת יקר גדולתו, והשתייה כדת אין אונס ותאכלו ותשתו פרטיז. בקיצור, לחגוג חגיגות. זה התכלית. התכלית היא לעשות
תהנה, נכון? תאווה. 52 שנה, כל האנשים שהיו תחת גלות בבל, כולל היהודים, היו חייבים להגיד, פאן, היום, עד היום אומרים את זה באמריקה, ולא רק. פאן, התכלית של החיים זה פאן. תעשה חיים. פארטיז. יהודי יודע את האמת. משטרות זה יפה, נכון? שותים יין, בהחלט. בקידוש, בחגים, אוכלים טוב, אבל זה התכלית. התכלית זה להיות פרסר, התכלית זה לאכול, התכלית זה תאווה. אבל אי אפשר היה להגיד את זה. חלפו 52 שנה, קרסה ממלכת פרס ומדי, ואיתה האידיאולוגיה השקרית הזאת. יצאנו מזה. מי בא במקום? יוון. אומר המהר"ל, יוון זו קנאה. למה? שימו לב, הוא אומר ככה. אין אומן מתקנה אלא בבני אומנותו. בעוד שהבבלים באו עם איזה כבוד מדומה, שהיה ברור שזה שקר, היה ברור גם ליהודים שזה שקר, הם לא יכולו להגיד את זה. והפרסים באו עם תאווה, שזה עוד משהו הרבה יותר נמוך. היוונים באו עם משהו אמיתי. עם מה הם באו? עם החוכמה היוונית. עם השכל היווני. עם החוכמה, עם הפילוסופיה. כשאתה בא ליהודי ואומר לו, תשמע, אתה יודע מה התכלית של החיים? להיות חכם. אז הוא אומר לו, now you're talking? מתאים לי גם, הראש היהודי בהחלט מתאים. וכאן נוצרה תחרות, וזאת הייתה הגלות. וחזר קוראים לגלות הזאת חושך, כי היא גרמה לנו את הנזק הכי גדול, הרבה יותר גדול ממה שגרמו הפרסים ומה שגרמו הבבלים. לא מצאנו בגלות בבל מתבבללים, ובגלות פרס מתפרססים. אבל בגלות יוון מצאנו מתייוונים. מה קרה? אתה בא לנוער היהודי ומציע לו חוכמה, חוכמה. עכשיו, אם הוא עדיין בתחילת דרכו האינטלקטואלית, הוא לא יודע להבחין בין חוכמה לחוכמה. ואם אתה מציע לו הברקות של אפלטון ושל סוקרטס ושל אריסטו, וואו, זה נשמע לא טוב. לא מציע, זה... הוא לוקח את החוכמה שלך ומתרגם אותה. כן, כן, זה עוד דבר. נכון, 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 נכון. בהחלט, בהחלט. בקיצור, הם נותנים לך עכשיו איזה הרגשה, וזה הייתה הקנאה, פה הייתה קנאה. עכשיו בואו ננסה להבין, מה הייתה האידיאולוגיה היוונית, ומה הייתה האידיאולוגיה היהודית, ואיפה הם התנגשו? הם הביאו חוכמה, חוכמה זה אור, זה נאורות, זה לראות את הדברים יותר נכון. אתה מבין אותם יותר טוב. מה שעשו היוונים, זה שהם באמת הביאו הרבה אור לעולם, הפרימיטיב. כי כל האנשים בעולם החוץ... חוץ מהיוונים והיהודים, היו באמת פרימיטיביים, האמינו בעבלים גמורים, ולא הבינו איך זה בכלל נראה, והיוונים הביאו להם תאורה, אור. כשהם באו ליהודים, אז הם נתקלו בבעיה. צריך לדעת ככה, שאלכסנדר מוקדון היה אדם מאוד מיוחד, באמת, בהיסטוריה של האנושות, הוא היה בן 18 כשהוא קיבל את ה... שנהיה... אלכסנדר the great, לכן הוא נקרא גם בפי אומות העולם, אלכסנדר הגדול. בין 18 שנה בלבד, במהירות עצומה, 13 שנים הוא כבש את כל העולם, והפך את יוון לאימפריה. מה שצריך לדעת עליו, זה שלפני שהוא היה בגיל 18, אבא שלו, או מי שנחשב היה לאבא שלו, יש הרבה רומרס בעניין הזה שהוא לא היה אבא שלו אמיתי, אבל הקיסר הקודם, פיליפוס, משהו כזה, שכר לו. מורה פרטי שילמד אותו, לא היה בתי ספר אז, המורה הפרטי של אלכסנדר היה אריסטו. אריסטו היווני היה המורה הפרטי שלו. והמיוחדות של אלכסנדר הייתה לא רק בזה שהוא היה מצביא מאוד מאוד יוצא דופן ומיוחד, הוא היה גם שילוב של אינטלקטואל או לפחות מעריץ של הפילוסופיה היוונית ומצביא. וכשהוא כבש את העולם, את זה הוא הביא לעולם, וזאת הייתה, זה בעצם מה שהשאיר את חושמה של יוון וחותמה של יוון לדורות עד היום, בכל העולם. הכיבוש היה לא רק כיבוש פיזי, אלא גם כיבוש רעיוני שהוא מבורך. הוא הביא חוכמה, הוא הביא את הפילוסופיה, את מה שנהיה התשתית של המדע להיסטוריה. היוונים כבשו את העולם, וכל פעם שהם הגיעו לאיזשהו מקום, הם יצאו מנקודת הנחה, צודקת,
שכל האנשים בעולם הם פרימיטיביים, ושהם הכי חכמים בעולם, ושהם יכולים עכשיו לבוא ולתרום למסכנים והנחשלים האלה. והם כבשו עוד מקום ועוד מקום ועוד מקום, וכל מקום שהם הגיעו ראו איזו תרבות עוד יותר מוזרה, שממש חיזקה אצלהם את התפיסות שלהם, שהם תורמים גדולים מאוד לחוכמה בעולם. עד שהם הגיעו לארץ ישראל. הם הגיעו לארץ ישראל. 34 שנה אחרי שהפרסים נתנו לנו אישור לבנות את הבית השני, והם כבשו את הארץ מידי הפרסים, והם באו לבחון את רמת האינטליגנציה של התושבים המקומיים, עם הנחת עבודה מאוד ברורה, שכנראה מדובר בעוד איזה תרבות פרימיטיבית, שצריך עכשיו לראות מה רמת הנחשלות שלה, כדי להתאים אותה ליכולות, לתרומה שרוצה לתרום להם יוון. וכאן הם נתקלו בדבר שהם לא ציפו לו לחלוטין, זה היה מבחינתם שוק, הלם גמור, בואו פשוט ניתן את הנתונים. איך בודקים אינטליגנציה של קבוצה? עד היום. מספר האנאלפביטים. אנחנו מדברים על לפני 2000, כמעט 400 שנה. זה תחילת התקופה של היוונים. 2400 שנה, תחילת ימי הבית השני. כשהם הגיעו לארץ ישראל, הם גילו לתדהמתם שכל ילד יהודי יודע קרוא וכתוב. הרי בגיל 13 הוא יצטרך לקרוא את הפרשה שלו לבר מצווה. זה היה מבחינתם דבר שהם לא יכלו לשאת אותו, כי גם ביוון, רק הפילוסופים ותלמידיהם ידעו לקרוא ולכתוב. כל ההמונים היו בוערים. וכאן הם מגלים עם מאוד מאוד אינטליגנטי. הרי הצפי שידעו קרוא וכתוב זה לא שפה זרה, את השפה של העם עצמו. אז רוב העמים לא ידעו קרוא וכתוב בשפה שלהם. הם גילו שהיהודים הם אנשים חכמים. אז אחרי שהם לקח להם זמן להקל את זה, הם אמרו, אוקיי, אבל אם הם חכמים ככה, יהיה יותר קל למכור להם חוכמה. שהרי תן לחכם ויחכם עוד. ועכשיו הם בדקו את החוכמה היהודית, והם מצאו שהיהודים בדרך כלל מרשים מאוד רציונליים, אבל יש להם כמה סעיפים, כמה בעיות שצריך לטפל בהם. אחד מהדברים שהם גילו זה שהיהודים מאוד אוהבים אוכל. והם לא בררנים, הם לא צמחונים או... הם אוכלים גם בשר, אבל מהר מאוד הם הגיעו תוך תחקיר ראשוני, שהם אוכלים רק בשר מיוחד. רק בעלי חיים שמפריסי פרסה מעלי גירה, רק דגים עם סנפיר וקסקסת, סוגים מסוימים של עופות, וזה קצת הפליא אותם, והם ביקשו הסבר, בנחת. אתם לא אוכלים כל בשר, למעשה רוב בעלי החיים בעולם אתם לא אוכלים, למה? זאת הייתה השאלה שהם הציגו ליהודים. אם היהודים היו עונים להם כמו שהרבה יהודים היום עונים, לא נכון, אז הם היו מקבלים את התשובה. אם היו אומרים להם, תראו, גילינו שאכילת בשר מסוים מזיקה לבריאות, ובשר אחר הוא בסדר. למשל, למה אתם לא אוכלים חזיר? אז מה התשובה? לא, אם התשובה הייתה, הוא נובר בזבל, הוא מלא חיידקים, הוא מביא מחלות, היוונים היו אומרים, אוקיי, מתאים, בוא נבדוק. אולי באמת עליתם על איזה סוג של דיאטה שאנחנו עוד לא עלינו. אנחנו מוכנים ללמוד גם מכם. אבל לא זה מה שהיהודי ענה לו. היהודי ענה ליווני ששאל אותו, למה אתה לא אוכל חזיר? למה אתה לא אוכל בשר של בהמה שלא נשחטה, קל לך? אז הוא ענה לו, תשמע, יש לזה סיבה, אבל אתה לא תבין אותו. היווני מיד נפגע ואומר לו, בואי נה, דבר ביניהם דרך ארץ. אני פה הכובש, אתה צריך לענות על שאלות. מה זאת אומרת? מה זאת אומרת? יש לך תשובה ואני לא אבין אותה. זאת אומרת, אתה מבין דברים שאני לא מבין. הרי אנחנו חכמים. אומר לו היהודי, כן, זה ככה. אז אם אתה נורא רוצה, אני אגיד לך. זה לא מכיוון שזה לא בריא. מכיוון שזה לא כשר. מה זה כשר? יש בזה איזה חיידקים? או משהו ש... לא, לא, זה לא קשור לבריאות. זה משהו אחר. זה מושג רוחני. רוחני. אז גם אתם פרימיטיבים. מאמינים באיזו רוחניות שאי אפשר להוכיח אותה במעבדה ובמבחנה. אוקיי, רשמו את זה בצד, יש להם... בסך הכל הם בסדר, רק הם מאמינים באיזו רוחניות מסוימת בנושא של כשרות המאכלים. דבר נוסף שהם גילו זה שהיהודים מאוד אוהבים כסף. והם מוכנים אפילו לעבוד כדי להרוויח כסף, אבל יום אחד בשבוע הם לא עובדים. עכשיו, בתקופה הקדומה, אתם מבינים, 5 ימי עבודה בשבוע, 6 ימי עבודה בשבוע זה דבר לגמרי חדש. יש הצגות שהרומאים אחרי היוונים עשו על היהודים הבטלנים
שלא עובדים בשבתות, ובעצם הם לא, הם פרזיטים, הם לא עובדים. שאל היוונית היהודית, שמע, אתה אוהב כסף, אתה מוכן גם לעבוד, תעשה לי, תסביר לי את ההיגיון פה. אתה עובד 6 ימים בשבוע, נגיד שאתה מרוויח $1,000 ליום, $6,000. אם תעבוד 7 ימים, $7,000. 10 שנים לא עבדת כל יום, הפסדת 1/7 מהפוטנציאל של היכולת של הרווח שיכולת להרוויח. למה? אומר לה היהודי, תשמע, יש איזה סיבה, אבל אתה לא תבין. עוד פעם, אתה לא תבין. כן, שבת קודש. קודש, מה זה? יש כשרות, כשר, תרף. מה זה עכשיו קודש? אז הוא אומר, יש קודש וחול. מה זה קודש? מה יש בשבת? מה, יש איזה באוויר, במולקולות, משהו שאם אתה עובד, יש פחות פריון לעבודה? אומר לו, לא, זה לא דבר פיזי. אתה תקוע כל הזמן עם המבחנה והמעבדה שלך. יש משהו מעבר לזה. דבר רוחני. ואז הם מגיעים לבית המקדש. וכאן יש את הדבר המוכר, רק בואו נצייר אותו בצורה הנכונה. מגיעה משלחת של פרופסורים מאוניברסיטת אתונה למקדש בירושלים. הם שמרו על המקדש בירושלים, הרי הם הכירו את תרגום ה-70 שתרגם כבר יורשו של אלכסנדר מוקדון, והם שמרו על המקדש המפואר ששלמה בהתחלה הקים ואחרי זה עזרא, והם באים לירושלים. לא עלה בדעתם להחריב את המקדש. איזה אדם תרבותי, אינטליגנטי, מחריב מקדשים? לא, מה פתאום? הם רוצים רק להבין איך זה עובד. והם באים והם רואים את הארכיטקטורה, וזה יפה והכל, ועכשיו מבקשים סיור מודרך מבית המקדש. אסור לגוי להיכנס לבית המקדש, אבל הם הכובשים. אין להם ברירה, לכהנים הם לוקחים אותם לסיור, ומסבירים להם, מראים להם את כל האביזרים וכו', ואז הם מגיעים למנורה. בואו נדמיין לעצמנו את המנורה עומדת כאן, מנורת שבעת הקנים, עשויה מזהב טהור, מקשה אחת וכולי. עומדת פה קבוצה של יוונים, והם מקבלים הסבר. זה עשוי מזהב טהור, מוצק ביחד, לא חיברו את החלקים. אוקיי, זה ההסבר של המבנה. עכשיו, איך מדליקים את זה? שמן, איזה שמן? רק שמן זית. רק כשקודשים את הזית, רק הטיפה הראשונה, שזה יהיה מאוד מאוד נקי. וכן הלאה וכן הלאה. מסביר להם את הכל, ואז אחד מהפרופסורים האלה, גם מיוון, ככה שולח יד כדי ככה להרגיש את את המחל הזה שיש בשמש של המנורה. ואז היהודי שכח בכלל את המעמד, אבל הוא מבין את הבעיה של... הוא אומר לו, עצור, אל תיגע. מה זה עצור, אל תיגע? מה, אני מתחשמל? לא, לא, אל תיגע, אל תיגע, אל תיגע בשמן. למה שאני לא אגע בשמן? עוד פעם, תשמע, יש לזה סיבה, אבל אתה לא תבין. אם תיגע בשמן, הוא יהיה תמה, ואם הוא יהיה תמה, אני לא אוכל להדליק את המנורה איתו. למה? בגלל שנגעתי? מה, זה יחליש את כוח הבערה של, של, של חומר הבערה? ואז התפוצץ להם הפיוז. גמרנו אתכם, תשמעו, אתם בסך הכל נורמלי, אתם בסך הכל בסדר, רק יש לכם כמה סעיפים. ואז הם גזרו את הגזרות שלהם בהתאם. הם לא רצו להרוג אותנו. הם רצו לייבן אותנו, ומבחינתם, מתוך כוונה טובה, לתרבט אותנו. תראו, אתם כמעט שמה, חסר לכם כמה דברים, בואו נסדר אתכם, זה יהיה מהר. אז מה אנחנו עושים? מטמאים את כל השמנים, לא שופכים את השמן, אנחנו רוצים שתמשיכו להדליק את המנורה הזאת, רק בואו תוציאו לכם מהראש את השטות הזאת של תמא, כי זה לא דבר פיזי. אתם תראו שאם נטמא לכם את כל השמנים, מה תעשו? לא תדליקו? תדליקו. ותראו שזה דולק באותה צורה והשמיים לא נופלים, ולאט לאט תשתחררו מהשטות הזאת, ותהיו נורמליים, רציונליים. זה מה שהם עושים. הם גזרו לחלל את השבת. בתוך מגילת אנטיוכוס, אפשר לראות את זה. מה היו הגזרות? כל הגזרות היו לשחרר את עם ישראל מאותן תפיסות שיש משהו מעבר. אז הם גזרו לחלל את השבת, לא למול את הילדים כי זה child abuse, ואין לזה שום סיבה רפואית, לפחות אז, בטח לא בגיל 8 ימים, בטח לא שהילד חסר ישע והוא צורח, זה לא, לא הגיוני. וגזרו על עוד כל מיני דברים. גזרו לאכול אוכל לא כשר, כדי להראות לאנשים שאפשר לאכול צפרדעים ולהישאר בחיים, שרימפסים וכן הלאה. וכאן נמצא שורש הבעיה. היוונים העריצו את השכל האנושי. מבחינתם, השכל האנושי הוא הפסגה, אין שום דבר מעליו. ולכן באמת בצדק, הם נלחמו וביערו את הבערות מכל התרבויות האליליות שהם פגשו. כשהם באו לארץ ישראל, הם פגשו את היהודים,
והבינו שבסך הכל הם בסדר, רק יש להם כמה דברים שבכל זאת בהם הם מאמינים באיזה דברים שנמצאים מעבר לשכל האנושי, ואת זה הם לא יכלו לשאת. פה הייתה הגזרה, שנייה. פה הייתה הגזרה. שימו לב למילים. להשכיחם תורתך. הם לא מסוגלים לקבל תורה שמגיעה מכוח שהוא מעבר לאדם. לבטלם מחוקי רצונך. מה זה חוקים? אמרנו, הדברים שהשכל האנושי לא מבין מה הלך בהם. הם לא מתחייבים מצד השכל האנושי. על הדברים האלה הם גזרו. וזאת הייתה המלחמה. המלחמה הייתה מלחמת תרבות. מלחמה בשאלה האם חוכמת ישראל עומדת בפני עצמה, או שחוכמת יוון צריכה לבטל אותה ולמזג את כל היהודים בתוך תרבות יוון וחוכמת יוון. על זה הייתה המלחמה והם הצליחו. הם הצליחו. זה לקח להם 180 שנה. 180 שנה זה המון זמן. זה יותר מכפול מהזמן שמדינת ישראל קיימת. 180 שנה. והם לקחו את הנוער, שלא יודע עדיין להבחין, אבל הוא, אתגרים אינטלקטואליים מדברים אליו, והם לימדו אותו חוכמה יוונית. ובצורה כזאת הם גרמו למצב של התייוונות של רוב עם ישראל. רוב עם ישראל התייוון. בתקופה של המרד, מי שהניף את נס המרד היו בודדים, ספורים. זה נקרא רבים ביד מעטים. רבים ביד מעטים זה לא... אני זוכר שבתור ילד תמיד חשבתי שרבים ביד מעטים זה המצב שלנו היום. הנה אנחנו מדינה קטנה, עם צבא קטן, ומסביבנו מלחמת ששת הימים, מלחמת יום הכיפורים, כל המלחמות האחרות, המונים, המונים, רבים, נכון? זה ממש לא המצב. הרבים ביד מעטים, המעטים היו כל כך מעטים, הם היו בעצם מתתיהו ובניו. זו קבוצה קטנה מאוד של יהודים, שהבינו בכלל שיש מלחמה, שיש מאבק. כל האחרים אמרו, נגד מי להילחם? נגד היוונים? למה? הם נתנו לי תואר שלישי, שנת שבתון באוסטרליה, שיפרו לי את רמת... איזה מלחמה? מה אתם מדברים בכלל? היחידים שהבינו שאם זה יימשך עוד קצת, לא יהיה יותר חוכמת ישראל, עם ישראל יתבולל תרבותית לחלוטין בתוך חוכמת תרבות יוון ויעלם. היחידים היו אותם מעטים שלא היו חיילים, לא היו פייטרים, לא היו יוצאי יחידות קרביות, היו כהנים, והם יצאו למרד בלתי אפשרי. נגד מי שהייתה באותה תקופה מעצמה אזורית, מעצמה עולמית, בלי שום סיכוי. והם ניצחו את המלחמה הזאת, לא בחיל ולא בכוח. זה בלתי אפשרי, שמעטים חלשים, מעטים חזקים יכולים לנצח רבים טמבלים, וזה לא נס. זה לא נס. אבל מעטים חלשים מול רבים חזקים, בלתי אפשרי בדרך הטבע שהדבר הזה יקרה. לפי תפיסת היוונים, ותבינו, פה היה בעצם הניצחון במלחמה. עד היום, במדע, תיאוריה מדעית, תקיפה, רק בתנאי, שאם היא נכונה, היא מסבירה את כל התופעות שאם היא נכונה, היא אמורה להסביר. אם היא מסבירה 99.9, אבל אחד מהתופעות שאם התיאוריה הייתה נכונה, זה היה צריך להסביר וזה לא מסביר, זה אומר דבר אחד, שהתיאוריה לא נכונה. היא לא שלמה, היא לא נכונה, לכן צריך למצוא חדשה. זה נקרא שהתיאוריה הוכחה כלא נכונה, כי אם היא נכונה, היא צריכה להסביר את כל התופעות. לפי התפיסה היוונית, יש בעולם רק טבע ורק חוקי טבע, ואין מעבר לזה כלום. ולפי חוקי הטבע, אין אפשרות שמעטים חלשים ינצחו רבים חזקים. בלתי אפשרי. והואיל וזה קרה, זה הוכיח שהתיאוריה לא נכונה. וזה קרה פעמיים. גם בקרב, מעטים חלשים מנצחים רבים חזקים, וגם בפח השמן. פח של שמן, שאם היינו נזים אותו למיטב השמנים המבינים באנרגיה ובכוח בעירה, הם היו יכולים למדוד לכאן לרמה של דקות או שניות אפילו כמה זמן השמן יוכל להבעיר את הפתילה. והשמן שבר את החישוב לא באחוז אחד או שניים. אם זה היה יום וחמש דקות, היו אומרים, אתה יודע מה? סטיית תקן. 8 ימים, באופן ברור לגמרי. ושוב זה הוכיח שהתיאוריה לא נכונה. וכאן הובסו היוונים. הניצחון על היוונים הוא התבוסה של הקונספציה, התבוסה של התיאוריה. ההשלכות היו שהיוונים הפסיקו את שלטונם בארץ ישראל ובעצם עברו מן העולם בכלל בתור מעצמה היסטורית, אבל מבחינתנו בארץ ישראל, זה היה השלכות. התבוסה הייתה בתיאוריה. מה שהיה שם זה ככה, אני מסכם בזה. חז"ל קוראים ליוון חושך. וצריך להבין את זה נכון. הרבה אנשים עד היום לא יודעים להסביר את הדברים נכון. מה הבעיה עם יוון? ליהודי אין בעיה עם התיאוריות היווניות.
המדע במרכאות, בואו נכנס אותו לרגע ליוון, המדע לא מאיים על היהדות. המדע מתיימר, אני לא מדבר עכשיו על תיאוריות מדעיות, אני מדבר על עובדות מדעיות, חקר התופעות. הוא לגמרי בסדר. המציאות מורכבת, מתוחכמת, יש בה חוקיות, אין בעיה לחקור אותם, זה לא מאיים על תפיסת היהדות. כשהיהודי בא ליווני, הוא אומר לו, בוא אני אגיד לך איפה נקודת המחלוקת ביניהם. אתה מסתכל על המציאות הפיזיקלית, על החומר בעולם, כאילו שהוא חזות הכל, ואתה משקיע את כל האנרגיה שלך בלהבין מה זה ואיך זה. ואין לי בעיה עם זה למעט דבר אחד. שאתה טוען שזה הכל, ואני אומר היהודי, טוען שזה חלק מכל גדול יותר. אתה מתעסק במוצר, אני מתעסק במשמעות של הדברים. ולכן אין פה סתירה. והיווני לא יכול לקבל את זה. משתי סיבות. ראשית, אם היהודי צודק, אז היווני במקום השני. לא מתאים לו להיות במקום השני. דבר שני, באמת איך אפשר להוכיח את זה? מי אמר, אתם מדברים על איזה משמעות? מישהו ראה את זה פעם? זה ניתן להוכחה מבחינה לוגית? התשובה הייתה הניצחון של המלחמה ונס פך השמן. העובדה שהיה נס, כי נבין עוד פעם, ברמת הנוסחה, אם יש טבע, אין נס. אני אחדד את זה עוד קצת. אם יש רק טבע, כלומר אם הטבע הוא הדבר הבלעדי, לא ייתכן נס. לא ייתכן. אם יש טבע, אין נס. אבל זה אומר מאידר גיסה, שאם יש נס, אין טבע. זאת אומרת, הטבע הוא לא השליט הבלעדי. והראיה שהנס יכול ליצור מצב שהטבע לא יפעל. זאת אומרת שיש כוח אחר ששולט על הדברים, ששולט על הטבע. זה הסיפור. ולכן כשאנחנו מדברים, כשכתוב בעל הניסים, אני מקווה שנאמר את זה מחר, תשתדלו להגיד, זה טוב. כשעמדה מלכות יוון הרשעה, ומה הייתה רשעותה? על עם ישראל להשכיחם תורתך. יוון היא אור לכל העולם, אבל היא חושך לישראל. למה? כי ברגע שאתה לוקח את החומר והופך אותו לחזות הכל, בעצם אתה משתמש בו ככלי להתעלמות מהאמת של הבורא. פה הוא נגטיבי. אם הוא תוצר של הבורא, אין בעיה. אבל אם הוא בא במקום, אז זה שקר. זה החושך. ולכן, שהחשיכה עיניהם של ישראל בגזרותיה. לא את עיניהם של העולם. את עיני העולם היא פקחה, אבל את עיניהם של ישראל שיודעים את האמת שיש בורא לעולם, את העיניים האלה היא החשיכה. ולכן יוון זה חושך. האור האמיתי זה האור הגנוז. לא הספקנו לדבר עליו כל כך. האור הגנוז זה האור שנברא בששת ימי בראשית. והוא האור שאם אתה, כשנהיה שמה, הכל יתברר, הכל יהיה ברור. האור הזה אבל הוא גנוז, ולכן הנרות הללו שאנחנו מדליקים, אין לנו רשות להשתמש בהם, כי הם גנוזים. אלא לראותם בלבד, זאת אומרת, עוד פעם, נבין, אסור לנו להשתמש בהם שימושים של חול. נגיד, לקרוא לאור הנרות או לעשות, זה אסור לנו, שימושים של חול באור הזה. למה? כי האור הזה מגיע ממקום מאוד גבוה, ממקום של נס. זה לא מתוך המציאות של הטבע, ממקום גנוז. אבל אנחנו חייבים לראותם, אלא לראותם בלבד, זאת אומרת, יש עניין לראותם, והכוונה לראותם בעיני השכל, כלומר להבין את מה שלמדנו הערב, שזה בעצם ההתבוננות באור הגנוז. הוא גנוז, אבל הוא יתגלה. הוא יתגלה. אנחנו יודעים היום את מה שכל העולם ידע באחרית הימים. הוא גנוז. נכון, השם זה המשמעות, זה השם, ההגדרה של שם זה יצירת המשמעות של הדבר. כשאני מחפש דבר בחדר, ואני יודע שהוא נמצא כאן, אני לא יודע איפה. אז אני מחפש, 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 מתוסכל ולא מוצא. ובסוף מצאתי. איפה זה? שם. השם זה הגדרה של הדבר. זה המשמעות של המילה שם. שם זה הגדרת המהות של הדבר. ואנחנו שמים. אנחנו שמים, אנחנו שם בכלל. ואם אנחנו שם, אז אנחנו לא כאן, ולכן יש כל כך הרבה התנגדות אלינו כאן. כי אנחנו משם. כן, גם הוא רצה לשאול קודם, שנייה, כן. גם היוונים, היה להם אלים, כלומר, היה להם את הדברים מעבר לחומר. בתרבות הטרום-פילוסופית.
מה שעשתה הפילוסופיה לאלים הקדומים של היוונים, שהיו אלים ממש עבודה זרה, היא הפכה אותם למיתולוגיה, הפילוסופיה. זאת אומרת, היא לקחה את האלים שפעם היו פשוט משתחווים אליהם, מקריבים להם קורבנות, והפכה אותם לרעיונות. זאת אומרת, היא עדנה אותם, היא הבינה. הפילוסופיה, זו המהפכה של הפילוסופיה, שזה כבר לא איזה אנטיטי ישות, כי תבין, אם זה ישות, אז אני צריך להיות כפוף אליה. אבל אם זה ישות של התובנות שלי, אז אני מעצב אותה איך שאני רוצה. וזאת, זה ההבדל בין המיתולוג בתקופה של הלפני הפילוסופיה ביוון לבין אחרי הפילוסופיה. הפגניזם פה זה בעצם שהאדם משתחווה לעצמו. אני לא יכול להיכנס לזה, האמת שזה שיעור שלם בפני עצמו. מה שצריך לדעת זה בעצם המושג המודרני שנקרא הומניזם מגיע מהמילה human. ואת ההומניזם, ההומניזם הגיע מהלטינית ובעצם מהיוונים שקדמו לרומאים. כאשר human זה האדם במרכז. מה שעשתה יוון זה פשוט ניצה את האלילים. כמעט כמו שעשה אברהם אבינו, רק בדרך עקומה. כלומר, לא עוד נשתחווה לכוחות רוחניים שנמצאים מחוץ לנו, אלא בואו נשים את האדם במרכז ונשתחווה לו. ביוון היו שתי ערים, אתונה וספרטה. המכנה המשותף, הם נלחמו ביניהם, היו ביניהם חיכוכים, אבל המכנה המשותף ביניהם היה ההיומניזם. בעוד שספרטה הייתה תרבות האומנות והספורט, מה שקרה, הם גילו את האדם. אז אתונה גילתה את ה... כוחות האינטלקטואליים של האדם, והיא טיפחה את הפילוסופיה, וספרטה את הספורט, את השרירים, את היופי הנשי, את תחרויות הספורט, אבל השורה התחתונה זה האדם הוא האלוהים. עכשיו בוא ניקח עכשיו את כל האלילים הקדומים, ונעשות אותם רעיונות אנשים שישרתו את האדם. בעצם האדם משתחווה לעצמו, הוא הופך להיות האלוהים של עצמו. האדם הוא אלוהים. חז"ל אומרים, לא אני, אני רק מסביר אותי. כן, לא אמרתי שאתה. כי הם בעצם נכון שלכאורה הם שעשו, אבל בזכותם אפשר להגיד שהאמונה באלוהים עלתה דרגה. זאת אומרת, קודם כששאלו את היהודי למה אתה עושה דבר כזה או אחר, או כי אלוהים אמר, או כי ככה אמרו. אני מאמין, ועכשיו כאילו אפשר לדעת. בדיוק. אבל עכשיו יש אפשרות, כשאתה רואה את הנס, אז כבר... לכולם נגמרות השאלות של הטבע, איך זה קרה ולמה זה קרה. זאת אומרת, הם בעצם, בעצם כל התהליך שאתה מתאר של הגלויות, זה בעצם תהליך של עליית דרכה. זאת אומרת, מה לך, מלך, ככה אני מבינה את זה, מלך זה מה לך. אתה כל פעם לומד מה לך בעצם, מי המלך האמיתי. אתה עוד שלב ועוד שלב עולה, עד שתגלה את האור הגנוז. זה יופי, ההסתכלות הזאת היא מאוד מאוד אופטימית. את שמעת על רבי יצחק לוי מברדיצ'ו. הוא תמיד היה לוקח בסיטואציות שנראות מאוד נגטיביות את נקודות האור. אז מה שאת אומרת זה נכון, אבל לגבי חלק קטן, קטן מאוד מהאנשים. רוב האנשים לוקחים את, הרי תביני, יש לאדם אינטרס סמוי, שבעצם אפשר אפילו לקרוא לו גלוי, שלא יהיה אלוהים. שהוא יהיה אלוהים. למה? כי אם יש כוח שיצר את המציאות ויש משמעות למציאות, אני כיצור תבוני צריך לראות איפה אני מתאים את עצמי לתוך המציאות. אני לא רוצה, אני רוצה שהמציאות תתאים את עצמה אליי. ולכן, החוכמה בטבע יכולה להוביל לשני כיוונים. או להגיד, מה רב הוא מעשיך השם, או להגיד, רב הוא גודל, אני עשיתי ואני עשיתי, והרבה אנשים, לא יודע, מבחינת האחוזים, ככל הנראה, ההסתכלות האופטימית שלך מדברת על אחוז מסוים שהוא לא הרוב. אני רק רוצה להגיד משפט אחרון לסיום, שנכון שזה בא מהצד הטוב של הראייה, אני חושבת ש... שבן אדם חושב שהוא מרכז הבריאה, כי אני חושבת שבעצם כל האנושות זה תהליך של גילוי. זאת אומרת, אנחנו התחלנו, אנחנו לא ממש ידענו. עכשיו, כשלא יודעים, אז מתפתחות תיאוריות. אז יש לי, כאילו, זה או שאתה תהיה המרכז, או שאני אהיה המרכז. אתה מבין מה אני מקווה? תראי, אני יכול להבין... זה מתוך בורות גם הרבה פעמים, ומתוך אינטרסנטיות וכל מיני דברים. האדם נברא בצלם אלוקים. זה, את הדבר הזה צריך לזכור. ולכן, לאדם יש הרגשה של חשיבות צודקת, כי הוא בצלם אלוקים. אבל עוד פעם, הבצלם זה צילום של משהו שהוא האוריגינל. ולכן, בסופו של דבר, אתה יכול להחליט או שאתה זה המרכז, או שאתה בעצם הבבואה של הדבר הגדול יותר. פה נמצאת הבחירה. פה נמצאת הבחירה, וזה המחלוקת בין עם ישראל לבין אומות העולם. ובמחלוקת הזאת,
בסוף אנחנו, כלומר גם הם, אנחנו יודעים עכשיו שאנחנו מנצחים, אבל בסוף גם הם. טוב, אלה הדברים, תודה לכם על ההקשבה. שמח. חנוכה שמח לכולם. איך זה קשור? למה שם לא קרה את זה? לעם ישראל יש בחירה. ולבחירה יש השלכות. יש השלכות. אם אתה בוחר נכון, אז יש לזה...